Can. Az. בפרקים הקודמים. לאחר שירדנו למטה במערה, שגילינו שאין לנו באמת את ה... ש... כאשר אברוס לא הצליח לבטל את ה... רגע, מה עם הדרים איטרס? כן, התחלנו לכם בדרים איטרס. שיהיו בה לצאת אברוס מהבור עם ההולו אברוס, אולי עדיף שלא. ואז הם פשוט מחסלים אותם ברגע. בעיקר דסטיני פשוט. ואין. פשוט לישון פשוט. אחרי שתכננו תוכנית מורכבת, היא פשוט טק טק, היה מאוד אנטי-קלימקס. מי ידע ש... פלדינית שיש לו נשק של אלה של חשיכה וקסם, מאוד טובה בלחסל דברים של חלומות. The more you know. אז אמרנו, טוב, יאללה, בוקר טוב, מה שלומכם, הכל בסדר, הלכנו לכיוון המלפית הקטן, הבחור שעשוי מבוץ, וניסינו לבטל ממנו את הגיש. גש. גש. גוש. את, את הכללה שיש לה. ואחר מספר כישלונות ברצף, החלטנו, טוב. בוא, אני לא רוצה שנעשה את זה היום. כן. בוא נלוח, נחכה למחר, נשאל את מורדין, תגיד, היום זה בסדר, ואם הוא יגיד לנו כן, אז נצליח, ואם הוא יגיד לנו לא, אז לא נצליח. ככה זה פועל, זה רגנר הסביר לנו, הוא כהן ויודע איך הדברים האלה פועלים. הוא יודע איך. הכל בידי מורדין. אז החלטנו לבדוק מה קורה. מצאנו איזה מקדש של אל ופרצנו אותו, ורגנר אסר עלינו מלבזוס אותו. שקשור לזה, שהוא כנראה לא אל מי יודע מה טוב, אבל רגנר עדיין אסר לנו לבזוס אותו. כן, אתם יודעים שזה היה האל של האוזים? ומצאתם שם המון מטבעות, איך חושב? אבל החלטתם להחזיר את הדברים למקום. כן. הקטר אבו אדוונצ'ר. מצאנו שם איזשהו קסם על הפסל, אבל לא זיהינו כל כך מה זה הקסם, אז פשוט המשכנו. אחרי שהצלחנו להימנע מלקבל חצים ענקיים מבליסטראות של הספינה הגדולה, שנראה כאילו יש לה איזה קרקן מתחתי בקצה השני. טיילנו שם, ראינו את המקום, אמרנו, טוב, יאללה. בוא נרד למטה, כי אין עוד מה לעשות כאן. נחזור מחר, נראה אם נוכל לטפל בבחור. התחלנו לחקור את האזור למטה, והתהלכנו קצת, ומצאנו פשוט... מערה ענקית, מלאה באור, עם שקע רגע, ענק. רגע, ירדתם למטה, ומצאתם סימן שמישהו מאוד לא רוצה שתיכנסו לבית שלו, או משהו כזה. זה נכון, כן. דסטיני דרכה על רונה מתפוצצת. דסטיני, זה השמטה לגמרי. אני משכתב את ההיסטוריה, ההיסטוריה נכתבת על ידי המנצחים. בדיוק, היא דרכה על רונה מתפוצצת והיא נפלה, רגנר קיבל נזק רציני, הרמנו אותה, נכון, הרמנו את דסטיני בחזרה, תמשיך, אלם. זה היה איזה 171 נזק, משהו כזה, לא? זה היה איזה סימבול. חצי למי שהצליח. זה היה סימבול משודרג, ומאז התחלנו ללכת תוך כדי חיפוש סמלים שכתובים על הרצפה וכאלה, ועל הקירות. 194. אבל לא מצאנו. Thank you. אבל לא מצאנו עוד סמלים כאלה כתובים בזמן שהלכנו, אז או שאנחנו בטוחים, או שנרחנו על אחד ואנחנו עדיין לא יודעים. We're already dead. בגדול, בהמשך, מצאנו איזה קאבר נחמד מלא באור. עם אחרי ש... האמת, לפני זה ראינו גולם גדול עם מלא אקסטרה גפיים וחלקים, חלקי גוף מוספים, פשוט מרסק גלמים אחרים ומוסיף לעצמו. כן, גולם שנראה כמו הלסטר, כמו הלסטר מאבן שמנסה להיות 100-handed one. שברנו שם והוא לא רצה להזמין איתנו כלום. עוד כלשהו שיש לו 100 ידיים. יש כמה, יש כמה דברים כאלה. ההודי זה שיבה, אבל הינדואים יש... לשיבה יש 9. לא, יש 4. לשיבה אין כל כך הרבה ידיים, לא. לשיבה אין כל כך הרבה ידיים. יש 9 או 10. לא משנה, בינתיים. המשכנו, הגענו לקאבר ענקי. עם אור. סדק ענק באדמה. ויצורים אבנים מוזרים שמתרחים. כשנכנסתם למערה הזאת, אתם מתחילים לשמוע רחש... שקיביתי את המוזיקה פה כי עבדתי על הסצנה הזאת, אז בואו נפעיל את זה. אתם שומעים רחש של רוח מתגבר
עד שאתם מגיעים לפתח של המערה ואתם רואים את הבקע הענק הזה, ואפשר לראות באמת את הרוח יוצאת ממנו בכוח אדיר. כתוב לי פה 60 miles an hour, שזה קצת יותר מ... זה כמעט 100 קמ"ש, אז תעשו את החשבון לבד, תעשו את ה... דמיינו לכם את זה. אבל אתם רואים גם שבמרכז המערה הענקית הזאת יש מין את האם אמא אב אבא של הנציבים. הוא עצום, וחלק שקוע קצת בולט ממנו בקצה העליון. יש מה שנראה כמו קריסטל מורכב, חלחל כזה, שמפיץ אור שממלא את כל המערה. מסביב לו יש עוד כמה נציבים קטנים, וגם כמה וכמה גלמים בגודל יותר סטנדרטי, זאת אומרת רק סביבות ה... נו, 3 ומשהו מטר גובה. עומדים שם, כל אחד פשוט עומד, בכיוונים שונים, בזוויות שונות, אבל גם אם אתם מסתכלים עליהם זה דקה, אין שום תנועה. תגיד, הגלמים האלה שלא זזים, הם נראים שלמים? הם שלמים. אוקיי, שאלה שנייה. האם הקורס האלה שהפסל הזה גונב בעצם ושם בתוכו, הם נראים כמו קור של סם? זה נראה יחסית דומה. שאלה... כן, וטוב שהזכרת לי, טוב שהזכרת לי, כי רציתי לעדכן את הגול שלך. כן, כי אני עכשיו חושב על זה. רגע אחד, הוא גונב לי את החומר גלם. Mass Scaling Power Source. אוקיי. שאלה, מה הגודל של הגלמים האלה? כאילו, מידיום? הם לארג', הם לארג', הם 3 ומשהו מטר. ומה הגודל של הקור? של ה... של הגביש למעלה? של הקור שלהם, ברגע שהוא הורס אותם והוא לוקח את הקור מתוכם, מה הגודל? הוא החזיק את זה די בקלות ביד אחת, זה משהו כזה, קצת יותר קטן ממה שסם משתמש בו, אבל בהחלט יותר גדול מהקטן שאתה החזקת, שיש לך בתיק. הבנתי. אלון, רצית להגיד עוד משהו? רגע, אני בודק. מה הגודל של הקריסטל הענק שפולט אור? הוא די גדול, זה... אתה מוזמן להביא סייז קלאס אם אתה רוצה. זהו, הוא גדול פחות או יותר כמו הגולם הגדול שראיתם, וזה מה שאתם יכולים לראות. הוא שקוע קצת בתוך האבן. אוקיי, סבבה. בואו ניכנס ונראה אם אנחנו מפעילים על קודות וזהו. אנחנו רוצים לראות אם זה אויבים, אם זה גלמים שהם כבר... חיים? נלך לבפנים, והם יעשו, אם יתקפו אותנו, זה אומר שהם מערכת הגנה כנראה, וננסה לרוץ לבית ולדבר. אמורוס יוצא חזרה, יוצא חוצה לתוך המערה, והגולם הזה מסתכל עליו. את כזה, עושה חצי צעד לימין, ומסתכל עליך. רגע, לפני שאנחנו... הם כולם, הם כולם חיים. מעניין. הקורס שמשתמשים בהם זה נראה כמו קורס שאני גם אוכל להשתמש בהם כדי לבנות את האוטומטונים שאני מתכנן. את הצבא האוטומטונים. אולי פשוט נלך אז למבנה הגדול ונראה אם יש שם מישהו ואולי אפשר לדבר איתו על הליבות שלהם? זה נשמע כמו רעיון. יפי, אז בוא נמצא לדרך. השיר מתחילה בצעד, דין, ישן. אתה מוזמן לעצור אותי אם משהו קורה. אתם יכולים אפילו להרגיש את זה שמאחוריכם פשוט מסתכל עליכם, וכשאתם מתקרבים, אז גם אלו פונים להסתכל עליכם. שיר מנסה להסתכל משם למטה, רואה משהו בתחתית? זה כמו לנסות להחזיק את הראש מחוץ למטוס ולהסתכל לכיוון הטיסה שלו. זה מהר מאוד פשוט מייבש לך את העיניים. אבל ממה שאת כן יכולה לראות, הוא יותר עמוק מ-120 פיט, וכן, הוא חשוך. רגע, רגע, יש שם אבן עם לייץ. לא שוב! אוקיי. אתה רגע צועק לא שוב, אבל האפקט קצת יותר משעשע, כי שיר לוקחת איזה אבן, מטילה עליה לייט, מנסה לזרוק אותו פנימה, והאבן כזה, הושט לתקרה. אוקיי.
תגידו רגע, לפני שנמשיך, אולי נמצא מקום ואני אזמן איזשהו מישהו שישמור עלינו, כי אני לא בטוח עד כמה הם ידידותיים. כאילו, אם אתה רוצה לעשות את זה. אוקיי. אם זה רק משך של שעה, אתה בטוח שאתה רוצה עכשיו להשתמש בזה? אני אגיד לך מה. האם יש לנו סיבה לעצור בשעה, אני אשאל ככה, בוא, אם יש לנו סיבה לעצור בשעה הקרובה למנוחה או למשהו כזה? אני לא שלא. אם לא, אז יש סיכוי טוב שניכנס לקרב. זהו, אז אני, וצריך להציל את זה לפני קרב, וזה נראה כמו הזדמנות. אוקיי, בסדר, קח את הזמן. אוקיי, אז בואו נצא רגע מהמערה הזאת, רק למקרה שהם לא יחשבו שאני עומד לתקוף אותם כשאני עושה משהו. בואו נזכר איך הדבר הזה עובד. דרך אגב, אם אתה יכול תוך כדי לשאול אותו על סבא של שיר, זה יהיה נחמד, תחסוך לי כסף. כן, אבל אני רוצה לדעת מה השם שלו כדי לזמן אותו. אולי הוא מכיר אותו. שיסתכל על שיר ויגיד, הוא לא יכול לדעת. שיסתכל עליה וישאל למעלה. אוקיי, זה 1 minute casting, זה לא ריטואל. זה מחזיק שעה. אוקיי. God damn it, which engine is responsible for this? אני חושב שזה שאני המלצתי לך לזמן שחר, הם יותר caretakers, הם לא ממש לקרב, הם יותר לטיפול וריפוי. שור, אז בוא נזמן מישהו שהוא קצת יותר קרבי. סבבה. אתה צריך סלסטיאל עד רמה 4? עד סייר 4? אני אגיד לך בדיוק מה אני צריך, אני צריך... כן. אה, זה כן קונצנטריישן? עד סייר 4. אוקיי. או, מסתבר שזה קונצנטריישן. כן, כתוב קונצנטריישן. רגע, וכתוב גם 1... אה, הנה, 1 minute קונצנטריישן. 1 minute casting, 1 hour duration. הבעיה היא שאלה שיותר מתאימים לקרב, הם פחות אינטליגנטים. בסדר, אנחנו צריכים שהוא יהיה מאוד אינטליגנטי. אנחנו כן רוצים שהוא יהיה לשיחה. כן, אתה לא יכול כל כך לדבר איתם. I'm gonna pause for them, אז שתחליטו. אוקיי. אז זה שהוא פחות לקרב, עדיין... הקוטן הזה הוא עדיין סבבה לגמרי בקרב. אוקיי, אז בואו ניקח את ה... תכתוב לי את השם עוד פעם? כן, אנחנו כותבים את זה. C-O-U-A-T-L. C-O-U-A-T-L. והוא כן יכול לשנות צורה לכל בעל, לכל ביסט או יומנויד מ-CR4 ומטה ולקבל את המתקפות של הביסט הזה, אז כאילו. תן לי רגע. הוא יכול להפוך לדינוזאור, which is good. מאלתר מפלצת שאין לי on the fly. יש לו פולימורף, אז כן. זה לא פולימורף, זה אקשן של פיינטייב. כן, על הזבוב. אז זה צריך להיות ממש קטנה. אמרנו, הוא משנה צורה. כן. והוא מידיום, זה לא הענק. נכון, זה מידיום. לא מפיץ לייט. יש לו את זה. יש לו טרו סייט 120 פיט. היום שמעתי בספר, כאילו היום שמעתי איבוק, וחשבתי על יואל, כי יש איזה קטע באיבוק שאישה מרביצה לבעלה עם מחוות, ואז מגלים ספר אחר כך. שהבעל קיבל אמניג'יה מהמחמקת מחמת הזאת. והכתיבה בספר הזה אנשים כזה, who know that amnesia by frying pan is a thing. Yeah, it is. Fried is a head. She did fry is a head. שים לב שהיצור הזה כן יכול לשנות את עצמו למשהו כמו אלפנט או סטגוזאורוס. נדון בזה רגע. סבב. Fair enough. כן, מה רגנר עושה? איך הוא עושה זה? אז רגנר בעצם שם את המגן שלו על הרצפה, המגן שלו זה בעצם איפה שיש את האמבלם, שזה היה בעצם הסמל של האל שלו, ש... היי, אל תזלזל, את הסמל של מורדין, והוא מתחיל... לעשות כל מיני תנועות בזמן שהוא מדבר מילים בגמדית שמי שכם מדבר גמדית אולי מכיר, אבל זה יותר נשמע כמו תפילה מאשר איזשהו דיבור יומיומי, אולי גמדית גבוהה, if you will. גמדית, גמדית סיפורית? בדיוק. ספרותית. והמגן שלו בזמן שהוא עושה זה מתחיל לזהור באור
זהוב ונהיה יותר ויותר בוהק עד שהספל מסתיים ופשוט האור יוצא החוצה, פשוט מוקרן החוצה באור חזק, וכשהאור הזה מסתיים וכולם רגע אחד מסתנברים אנחנו רואים את הקוטל שמופיע פתאום מעל המגן. רגע, נלחץ על המיקרופון? קודם כל? לא, הוא אמור נגן זה. אני לא משמע כלום. קוואדל. קוואדל. Can magically polymorph into any humanoid or beast with a challenge rating equal or less than its own. והרייטינג שלו זה 4, CR 4. כן. כלומר, אתה יכול גם להפוך אותו לדינוזאור או... והוא שומר את הגיימסטטיסטיק שלו ואת היכולת לדבר. אבל AC, movement, strength, dexterity וכל האקשן שלו מתחלפים. כן, הוא יכול להפוך לסטגרוזאורוס או two-headed לסאורוס, כן, הוא יכול לעשות כמה דברים נחמדים. רגע. אוקיי. Other actions are replaced. Gains any statistics and capabilities except class features, legendary actions and lore actions. And can use bite. אז אני לא בטוח שאני מבין, זאת אומרת, הוא נשאר עם ה-strength dex con in שלו, או ש... לא, לא, הוא מחליף strength dex... strength ודקסטריטי. ו-actions מוחלפים על ידי החיה. אוקיי. או הבן אדם, או האדם שהוא הופך אליו. ואני רוצה עוד פעם להדגיש, יש לו true sight 120 feet, אז no more exploding groans. אוקיי, אירן? אוקיי. יופי. וכאשר הוא... אלא אם כן, הוא יחביא את זה עם high level magic שאתה לא יכול לדעת. לא, true sight... אני חושב שבאמת הדבר היחידי שיכול להתחבא מ-true sight זה מאחורי total cover. עכשיו, קוטל זה אחד היצורים המגניבים, אני חייב להגיד, אני מסתכל עכשיו בתמונות שלו, הוא פשוט נראה, יש לו גוף סרפנטי עם כנפיים וראש יחסית קטן אבל דרקוני, הוא נראה ממש מגניב, והוא פשוט מופיע שם מעל המגן, איפה שזימנתי אותו, תודה. אז כשרגנר מתפלל אל המגן שלו, אז פשוט אחרי חצי דקה בערך מופיע פשוט גליל של אור אלוהי, אתם לא בטוחים אם זה יוצא מהמגן או מגיע מלמעלה או איך, וזה לשנייה מסנדר אתכם מספיק שאתם לא יכולים לראות מה קורה בפנים, וכשהוא פג על המגן של רגנר יש משהו שנראה כמו תולעת גדולה, ואז הוא פשוט פורס את הכנפיים שלו ומראה את הפרצוף הקצת יותר אנושי שלו, ואני חושב שבהקשר הזה הוא יגיד בקול כמו של ארקון, בקול טלפתי, כן, אבל אתה שומע את זה בראש שלך, I live to serve. אני מודה לך, אני אשדר לו, אני אגיד, כי אני לא מדבר בטלפתיה, תודה לך שהגעת. אני נדרש לשירותיך, קודם כל... רגע, הוא לא יכול לדבר טלפתיה, הוא יודע את כל השפות, הוא מדבר אליך בגמדית. נכון, כתוב טלפתי 120 פיט ו-all, נכון. הוא מדבר אליך בגמדית. Fair enough, אוקיי, אז אני אומר לו, תודה לך שבאת, זה כבוד גדול בשבילי. אני נזקק לשירותך, קודם כל, כדי שתוכל להגן עליי ועל הקבוצה שלי בשעה הקרובה במידה וניקלה לאיזושהי תגרה. דבר נוסף, אני יודע שאתה יכול לראות מעבר למה שאנחנו יכולים, ואני אשמח אם תוכל להזהיר אותנו מפני תקנות שתראה בדרכנו. משהו אחד נוסף אם תוכל, ואני עובר עכשיו לקומון, זוהי שיר כואב. שיר כאב. כואב. זה לא כאב? שיר כאב? כואב. אוקיי, אז אני אבלבל. Let me adjust my notes. כן, אני כל הזמן כותב שיר כאב, לא שיר כואב. אז כן, אז אני מציג לו את החברים, זוהי שיר כואב, זהו אברוס, וזוהי דסטיני.
כל פעם שאתה מבקש ממנו משהו, אז הוא מניד את הראש שלו כזה בצורה מאוד עדינה, ואז כשאתה מציג את כולם, אז הוא גם עושה אותו דבר לאחרים. האם יש לך איזשהו שם מסוים שתרצה שנפנה לך? כנראה, אבל לא בטוח שתוכלו לבטא אותו. מה היית מעדיף? האם יש לך שם קצר אולי שנוכל לבטא אותו שתרצה שנקרא לך? בקיצור? פה... יש לי שם, זה גם שם של בחור. מורדין מבחינתי זה יותר מדי ארוך, אז אני קורא לו מורמור. אברוס, יקה בך הברק. נגנר, אפשר לשאול אותו שאלה? או, רגע, הוא קודם רוצה להגיד לנו את השם שלו, זה לא מנומס לקטוע אותו בזמן שהוא חושב על השם שלו. אתם יכולים לקרוא לי סוריאל. סוריאל? סוריאל. סוריאל? סוריאל עם צדיק? כתבתי זה בצ'אט. סוריאל או סוריאל עם צדיק? כתב בצ'אט. סוריאל. עם איף. כן. בבקשה, שיר. שוב פה נהנה בסלסטיה. תגיד, אתה יודע מה השם של סבא שלי? הוא פלנטר. הוא מסתכל עלייך ובוחן אותך, ובאמת נראה שהוא לא צריך לשאול למה את שואלת את זה, אבל הוא אומר שהם מסתובבים במעגלים שונים, כנראה. הוא אומר את זה בסלסטיאל גם מעונה לה? כן. אוקיי, אז אני לא מבין. אוקיי. אני חושב שאתה אומר, הוא אומר שהוא לא יודע. טוב, בוא נמשיך. טוב, היה שווה לנסות. בכל מקרה, כן, יש לנו שעה עם עזרה שלו, בואו לא ננצל את השעה הזאת לריק. עכשיו, זהו, אז אני רוצה לעשות את זה בצורה מעניינת. עכשיו 5:51, אני אעשה פאוז כשאתם רוצים, אם אתם רוצים לדון בדברים מטה-גיימית, אבל your hour starts now. Damn, let's go! Move, move, move! Go, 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 go! אני עושה לשח, לדמות של שחר... פלשבקים. ממש, בעולם אחר. בעולם אחר, כן. נראה לכם שאם אנחנו רצים וקופצים מעל הבור, אנחנו נעוף למעלה? אני לא יכול לקרות, זה עוצר אותי. בזמן ששיר חושבת את זה לכולם, היא מתקרבת לכיוון הגלמים הגדולים, ובאמת כולם מסתכלים לכיוונך, ובואו נעשה זה קצת בסלואו מושן, ואתם נראה לי שאתם ממהרים, אז כשהיא מתקרבת בערך למרחק של 15 מטר מהגולם, הוא פשוט מרים, אנחנו רואים אותו כזה בסלואו מושן, מרים לכיוונה את היד. ממשיכה, עוצרת, אומרת משהו. אתם רוצים להיכנס לבור ולשגר את כולנו מאחורי הדלת? את בטוחה שזה ישגר אותנו? אם אין קיר מאחורי הדלת, אז כן. רוצה לנסות ראשונה? לשגר אותנו לאן? לכאן? מאחורי הדלת, לא, בצד השני שלה. אאו. כן, אני מנחשת שיש שם מקום. בדרך כלל יש מקום מאחורי דלתות, אלא אם כן זה איזה מבוך של גמדים ויש... כן, אבל אני לא, כן, אבל אני לא אוהב את הרעיון של להשתגר למקום שאנחנו לא יודעים איך לצאת ממנו, ומאחורינו יכולים להיות אנשים גולמים שיתקפו אותנו. טלפתיה סבבה, אבל מה התגובה הראשונית של שיר לתנועה הזאת? היא עומדת, מסתובבת לאחור וחושבת את זה לכולם. אוקיי. אוקיי. אז... מבחינתי, יש לנו את הסמכות לחקור כאן את המבוך מטעם. מאחורי שיר, היא יכולה לשמוע צליל של אבן חורקת אבן, ואברוס יכול לראות את הפה של הגולם נפתח, והוא פשוט נשאר שם פתוח לאיזה שנייה, ואז אתם שומעים קול מגיע מבפנים של אל תיכנסו, לא תצאו. מי אתה? איזה שפה? סורי על הזה. בקומן, בקומן. ואז פשוט סוגר את הפה ומוריד את היד. אל תיכנסו. לא תצאו. לא תצאו. מי אתה? אברוס, תגיד, זה היה מג'יק מאוף?
זה, האם זה נראה לי כמו מג'יק מאוף? תגלגל הקנה. אף פעם אל תבדקו, תמיד תשאלו את הקוסם. Definitely magic mouse. Magic mouse. טוב, אז יאללה, כנסו לבור. הוא יכול להגיד רק את זה, אז לא? כן, זה אומר שמי שישיר אז הרע, כנסו לבור, בוא נדלג על זה. שגלמים לא יתקפו אותנו. עזרה מלהיכנס לתוך הדבר הזה, או עזרה... כן, כנראה לי לעבור את הגולם. אתה לא רואה שהם מקיפים את זה? זה כנראה... אבל לא התפקיד שלנו חלק ממנו הוא לחקור כאן את האזור ולפנות מקום גם לצבא. אז תיכנסו לבור ואני משגר את אותנו. הצבא לא הולך להגיע לפה, הצבא הפסיק באיזושהי קומה איזה 10-11 ואמר שהוא דליל מדי ולא יכול להמשיך. בסביבות קומה 10 כשהם הגיעו... חותר לסף המלחמה בין הבתים של הדראו, שדי נשארתם מחוץ לה, שהם פזורים דליל מדי בשביל להסתכן ולהמשיך להתעכב באמצע הזה. הבנתי. מה שיר? אז כנסו כבר לבור, אני משקר אותנו לבפנים. אוקיי, למרות שאם הגלמים האלה רוצים להילחם בנו והם יילחמו בנו כאשר נצא, לא, אנחנו נצא באותה דרך, אני אשגר אותנו מחוץ לאיפה שהם נמצאים. אנחנו רוצים להיכנס לתוך המקום ו... לראות מה זה? אולי נדבר עם מישהו שם שאולי קשור לגלמים אם נצליח, ואם לא, אז נצליח. אז שנייה, אני אעשה משהו שאני שונא לעשות. אני מרגיש כאילו אני מחויב. כל פעם עושים לי את זה. מה זה אברוס? להביא את קלו. אוקיי. אני אגיד לכם את האמת. כן. אם הגלמים האלה ימנעו מאיתנו כניסה וינסו לתקוף אותנו, יש לנו את הזכות לתקוף אותם בחזרה. כן, ואז... ולהילחם סתם לא שווה את זה, זה סתם עייף אותנו. זה לא סתם. אם אנחנו נלחם איתם, אני מאמין בנו שננצח, ואז אני יכול לקחת את הקור שלהם כזכות, כשלל מלחמה, ולהשתמש בו למטרה הרבה יותר ראויה. כן, אבל זה לא יכריס את מי שיצר אותם, לא עדיף לדבר איתו ואולי הוא הסכים לספק לך כאלה בכמות יותר גדולה? את לא חושבת שזה יכריס את מי שיצר אותם אם ניכנס למקום שהוא אמר לנו לא להיכנס אליו? לא, אבל לפחות נעשה פחות נזק אם ניכנס, אם נערוס, אז כאילו חיסנו לך את כל הגלמים ובאנו לדבר איתך עכשיו, במקום הכנסנו לכאן ובאנו לדבר איתך, זה להוסיף אקסטרה דבר נגדנו. אני נוטה להסכים איתך האמת שיר, הבחנה טובה. טוב, בואו נעשה זאת. ואני נכנס לבור. רק... לבור אצל אברוס, אברוס צריך לפתוח אותו קודם. זהו, רק לפני זה, כי אלון כן עשה פה מעשה. אוקיי. אברוס פומפ מזמן את קלו ושולח אותו לעוף מעל הגלמים. אתם רואים פשוט, אתם רואים, אחד הגלמים עדיין נשאר מרוכז הלחם, אבל שניים כאלה פשוט... ואחרי שהוא יוצא מעבר לטווח סיוב הצוואר שלהם הם מתעלמים ממנו. הוא יכול לראות שם עוד גולם שפונה להסתכל עליו, ושם אני חושב שיכול לראות עוד כמה, והוא מגיע לדלת. זה באמת נראה כאילו הניצב אבן הגדול הזה פשוט דלת, היא דלת עץ פשוטה אבל רצינית, ויש על הצד החיצוני של התחרית של גולגולת אנושית, בערך רבע מהשטח של הדלת תופסת במרכז, דלת כפולה תופסת במרכז, כשיש לה שני עיניים שעשויות מאיזה שהם אבנים שחורות, ומעליהן כתוב כזה בכתב כאילו זה הברכה על השער או משהו כזה, כמו בכניסה למוריה, אבל כתוב שם בקומן, עופו מפה. לכו מפה. זה רשום, מה רשום באנגלית? רק בשביל... Go away. Go away. Go away. רשום על... וואו, אני מרגיש כאילו איזה סופר אימו גר פה. וואו, אוקיי, רשום, אני אומר לכם, רשום על השער, לכו מפה. אוקיי, טוב, אני, לצערי אנחנו לדעתי לא יכולים לתת לדבר הזה לעצור בעדינו מלגלות משהו שיכול
בסופו של דבר לעזור לכולנו, או לכל הפחות לכל אומת הגמדים. הדברים האלה הם באמת גלמים, או שזה פשוט סוג של animated, weird animated object? אוקיי. הם לא זזים או עושים משהו. גלגל לארקנה. זה לא אפשרי. גלגלת ארקנה עם קלו? גלגלת ארקנה עם קלו. כן. זה במקום פלוס 10, זה פלוס 15, גלגלת עם מינוס 3. כן. weird. עם מינוס 4. כן, עוד פלוס 15. עכשיו זה הגיוני. עכשיו זה יותר הגיוני. זה פעולה של 11. אלו הם גלמי אבן, אבל שכחתי לציין את זה, כל אחד מהם נראה כמו גרסת 3 מטר של הלסטר, עם הגלימה, עם השיער המפוזר, עם העיניים המשוגעות, הכל. וכן, הם CR 10. מה אתה רוצה לדעת? כל אלה גלמים אמיתיים. וואו, אוקיי. כן, אני מניח שאבר רוצה לעשות לך את החשבון בראש של אם בן אדם אחד יצר את כולם, הוא עבד על זה איזה 3 שנים. וזה עלה הרבה. כל זה רק בשביל לבוא ולהגיד, לכו מפה. אני די בטוח שזה לא רק להגיד, אלא גם לתקוף במידה ואתה מחליט לא ללכת מפה. למה, הם לא תוקפים את קלו, נכון? לא. אני מניח שקלו לא נחשב יומנויד, והם לא תוקפים כאלה שהם לא יומנויד. מי יודע. אז אתה יכול לבקר, אז חבר שזימן, אתה יכול לעבור. זנות אינטומנואית. או שהם לא תוקפים עם רמת אינטליגנציה מסוימת. אני לא בטוח איך הם עובדים, אבל יכול מאוד להיות. מה אתם רוצים לדעת? יוניטי? 23 נקודות, אלון. נהדר. טוב, נתחיל בבייסיק, אמיוניטיז ורזיסטן. אוקיי. אמיוניטיז גלגל קובייה זוגית. זה מה שעשינו לערן, קובייה זוגית. כן, קובייה זוגית. אחלה. זה אומר שאתה יודע שהם עמידים לסייקיק, שהם חסינים לסייקיק. אתה רוצה עוד אחד? אמיוניטי לסייקיק? מה? אמיוניטי לסייקיק? אמיוניטי לסייקיק. יאללה, עוד אחד. עוד אמיוניטי? לדעתי. גלגל. אימיוניטי לפויזן. אוקיי. עוד אחד או ש... אני ידע אם יש עוד אחד או... אתה תצטרך לשלם על זה שאתה לא... על לדעת שאין עוד. כבר עדיף על זה פשוט לקבל עוד אחד וזהו נראה לי. חדש שלך, אבל אם אתה רוצה עוד דברים או עוד אימיוניטי. כמה אנחנו על 15? בוא נעשה רזיסטנט. רזיסטנס. אין לו רזיסטנס. אין רזיסטנס. אחלה. אוקיי, אז יש לו חסינות לרעל וחסינות לסייקיק. אוקיי, טוב, בוא נשלם את המחיר, נראה מה, אם יש לו זה. אולי סורפרייז אטאק או משהו כזה. סורפרייז אטאק! יש, לא, הבנתי שזה אימיוניטי. אימיוניטי. They are immune to physical damage, אבל magical ואדמנטיין עוקף את זה. אוקיי, סבבה. זה נראה לי מספיק. מה, בוא נראה, יש את הדבר, יש את הטבלה, בוא נקל עליה עוד פעם, רק בשביל לבדה. כבר הייתי לוקח גם hidden defensive אולי. יש hidden defensive? לא, אין hidden defensive, זה... hidden offensive. אני אקח hidden offensive. hidden offenses. גלגל. זוגי? כן, תמיד זוגי. זה לבחור בין כמה, אז אני לא יכול להגיד לך לקלוע בדיוק. יש להם סלו. אחלה.
אחלה. אתם מקרינים סלום. זה בינתיים כמו הגודל הקודם. כן. לא משהו נורא מיוחד, יש להם דארק ויז'ן 120 פיט. אז הם לא, אין להם איזה... בסדר, סגור. אוקיי, בזמן שהוא עושה את זה אני שואל את הסלסטיאל שאיתי, האם אתה רואה משהו נסתר בחדר הזה, בראייתך? משהו נסתר. אגב, אירן, אני אמשיך לעשות את זה, אלא אם כן תזכור שיש לו... זה מצוין? טוב, כשאתה אומר לי what do your quartal I see, אז אני זוכר שיש לו true sight, אבל זה טוב לשאול את זה. תן לי רגע לבדוק בדיוק אם יש לו true sight עוד משהו שאני אולי לא זוכר. בוא נראה. אני בטוח שהוא יכול גם לראות לאסטרל, אני חושב שהוא רואה... A creature with true sight can, out to specific range, see normal and magical darkness, see invisible creatures and objects, detect visual illusions, succeed saving throws against them, perceive original forms of shape changers, or transformed by magic, and can see into the ethereal plane. אוקיי. משם. הוא יכול אומר לך שהוא לא רואה שום דבר נסתר, אבל הוא, אבל הדבר הגדול הכחול הזה על הראש של הניצב מאוד קסום. אוקיי, אני חולק את הידע הזה. אתם רוצים להיכנס לבור או שאתם רוצים לנסות ללכת לראות אם יתקוף אותי? עוד קסום, אתה יודע באיזה קסם? אולי? לא. מהסקול? לא. לא יודע. אתה יכול? להטיל דיטקט מג'יק, אבל לא בתור ריטואל. כן, לא בתור ריטואל, לא, זה שאלה של, כאילו אמרתי אם הוא יודע, אני לא אתחיל להטיל ריטואלים וכאלה, זה לא שווה את זה כרגע. בגלל זה אמרתי, אתה יכול להטיל את זה, אבל לא בתור ריטואל, לא לקחת לנו את זה. כן, אבל זה לא שווה לי כרגע עדיין. כי גם אני לא קרוב מספיק בשביל לעזור אותם. מה אתם חושבים שאם אני אנסה לעבור אותם, ואם הם יתקפו אותי אני פשוט אברח, ואם הם לא יתקפו אותי? סבבה. אני לא כזה חובב של להתחיל קרב. לא, פשוט אני אברח, זה בסדר. כן, אל תברחי, והם ארבעה, כמה הם? אחת, שתיים, שלוש... לא, אם זה מערכת הגנה כנראה הם לא ירדפו אחרינו סתם. שיר, אני חושב שאמרת משהו חכם קודם, אולי כדאי לא להתגרות בהם, אלא אם כן זה יהיה הכרחי. אוקיי, אז תנסו לבור. אוקיי. אוקיי. אפרוס, בור. אברוס, it's bore time! מה התוכנית כרגע? להיכנס לבור ולהשתגר פנימה? כן. שור. אוף וי גו, אני פותח את הבור. או, תראה, אני אומר לסלסטיאל, זה הבור המקודש שלנו. בוא איתי. אומר לך בטון קצת רוטן, אני יודע מה זה חור נייד. אבל... לא, אבל הוא מדבר על ההולו. כן. אבל אני מדבר על, אבל הוא לא רק נייד, הוא גם קדוש. קדוש. הוא מבורך. זה הולי. ראית אחד כזה? כשאתה עובר את זה, אז הוא כזה טובל את הזנב שלו בפנים, וכזה אתה רואה שעוברת במין צמרמורת חמימה כזה, והוא פשוט נכנס פנימה. אתה רואה שאנחנו יודעים איך להתייחס לאורחים כאן, אני אומר ואני אוכל את זה במדרגות אחריו. אתה תשאיר את התיק. טוב, טסלי, את נשארת בחוץ לעזור לי לדקור אם יש לו מישהו מסוכן? מה? מה זה? טסלי, את נשארת בחוץ לעזור לדקור אם יש מישהו מסוכן? לא, אמרת שהם משתגרים, כולם. כן, אני יכולה להשתגר עם מישהו אחד בחוץ. ומישהו צריך לסחוב את התיק. אני יכול להשתגר בחוץ. בסדר. אני אשאר בחוץ. בוא נעשה סורפרייז וויזרד, אבל לא בסביבה של לחימה. סורפרייז וויזרד. אוקיי, אז מה התכנון? התכנון, תסתכל מה אני מסרטט. כן, כן. להשתגר כששיר עומדת פה ואברוס עומד כאן. כן. בכיוון הזה, באוריינטציה הזו, לפה. מאחורי הדלת, פשוט.
במשבצת שמאחורי הדלת. אתה בטוח שמה שסימנת זה מאחורי הדלת? כאילו, אם זה לא מסומן מאחורי, כאילו, הדלת נמצאת בין, בדיוק על, כאילו, על שתי, היא מכסה שתי משבצות. נראה שזה לצד הדרך. היא מכסה שתי משבצות הדלת, היא במרכז שתי משבצות. לא עדיף מאחורי הדלת? לא, זה בצד השני, כאילו, ערן, הבנת שאני מתכוון לצד השני של הדלת. כן, כן. יופי. זו התוכנית. זה מה שעושים. שיר תעלים כמובן את מלודי ואז תזמן את החזרה בפנים. אני משאיר את קלושן להסתכל מחוץ לדלת. ושיודיע לי אם הם מתקרבים לדלת. טוב, שיר אומרת לכם, אם אתם רואים שעברו, שספרתם עד 30, לא עד 30, עד 12, ואנחנו לא פתחנו את הבור, תפתחו אותו בכוח. אוקיי. כי זה יכול להיות שניתקל בעוד מלכודת ואולי נמות. אוקיי, אברוס נשאר בחוץ עם שיר. זה למה לי בדסטיני, כי דסטיני... או, אולי עדיף שאני אשאר בחוץ, כי יש לי עדיין דס וורד פעיל. אוקיי, אז בוא צא. אז אברוס, בסדר לסחוף אותה? יופי. אוקיי. שיר תקחי את התיק, אני אכנס לבור. זה שמע לי פשוט יותר הגיוני. אז אבל הייצור שלך צריך להיכנס לבור. כן, נכנס. הוא עדיין יהיה בבור. הוא לא ייצור, הוא... אתה יודע. המלאך שלך צריך להיכנס. תתייחס יפה ליצור המישורים העליונים. אל תקרא לו ייצור. אל תקרא לו ייצור, הוא... איך את... זה קריצ'ר. שיר אומרת לך... שיר אומרת לך הוא, ואז היא אומרת את הסוג של היצור הזה בסלסטיאל. הוא ישות, הוא לא ייצור. קוטל, אבל היא אומרת את המילה קוטל בסלסטיאל. זה מה שהוא. הוא ישות. אוקיי? ישות. לא יצור. אוקיי. בכל מקרה, יאללה, שיר. אני יכול לקרוא לו כמאנסטר, וזה גם נכון, אז לקרוא לו יצור, יצור את הוואקינג. אתה אומר יופי, אבל ערן צריך להזיז אותנו בזמן שאני עושה אקספנד ללחש. אז, כל היחסים לבור, שיר כזה מחזיקה את טרגנר כזה בציפייה שהוא הולך די... כנראה להישאב דרך חור של מחץ ולצאת מהצד השני ועוד כזה רדי אין בומפ ושניכם נידחים מהצד של הניצב הזה וכל אחד מכם חוטף 15 פורס דאמג' רגנר וישיר זה הרגיש כאילו אוקיי, ואז אתה נשאב במהירות על ופוגע בקיר מאבן. חסמו את זה לשיגור. שיר! נראה כאילו הגלמים מגיבים לזה שאנחנו שם, מתקרבים אלינו? הם כזה מסתכלו עליכם, ואתם יכולים לראות שם איפה שהענן הוורוד כזה מתנדף, והם כזה, ואז הם מסתכלים עליכם. והם לא מתקרבים אלינו, רק מסתכלים. מסתכלים. אוקיי. טוב, אז אפשר כנראה להמשיך. אתה רוצה לפתוח את הבור? אוקיי, אני אפתח את הבור. נו, מה יש שם? זה חסום לשיגור, אז אנחנו... אבל זה בסדר, הם לא רוצים אלינו הגלמים, רק מסתכלים. אתם רוצים להישאר בבור למקרה ואני צריך לברוח, ואז אני אשגר את כולנו יחד רחוק? נשאיר את הבור פתוח. אוקיי. אז קדימה. טוב, אני... אנחנו לא יכולים להטיל כלום, כי אנחנו צריכים לזוז מהר. טוב, בוא נחקור את זה אחר כך. הדלת נעולה. ערן, אני מנסה לשלוח את מלודי על ה... כן, כן, אני עדיין רוצה שתעצרו רגע. אתם גם, אתם רואים את מה שקלו ראה, גולגולת על הדלת, תשלט לכו מפה, ו... אבן שחורה בכל עין של הגולגולת. ואז שיר פותחת את הדלת. אוקיי. אוקיי. אני צריך את זה פה, אני צריך את זה פה. איראן, בגדול אני מנסה לשלוח את מלודי לפה למעלה, ליד הקריסטל. אוקיי, לא הבנתי את זה. רוצה להיכנס פנימה. לא, אני גם רוצה להיכנס פנימה, אבל... שחר לחץ על הדלת, שחר, כאילו, רגנר ניסה לפתוח את הדלת לפני שיר, אז הוא היה הראשון לחץ על הדלת. אני יוצר... אתה מנסה... לא, בן,
אני בכיף הייתי פותח את זה קודם, אתה עשית קודם. אוקיי, נראה לי שנתקע לי הרנדרר. אולי אני צריך לתת לשיר את זה. זה התפקיד של שיר להפעיל מלכודות, אני מבקש. של רגנר זה לטפל בנו אחרי. זה, תכל'ס זה נכון. אני אנסה לזכור את זה לפעם הבאה. לרגנר יש דאפוורד. מה המלודיה אמורה לעשות? זהו, לרגנר יש דאפוורד, הוא יכול לקפוץ מצוק. להשגיח מלמעלה, מה זאת אומרת? אוקיי. נכון, לקפוץ מצוק. זה לא בדיוק חום, אבל מלודי יכולה להרגיש סוג של קרינה. גם בטווח הזה מהאבן הזאת. ורגנר בא לפתוח את הדלת, הדלת נפתחת בלי בעיות, אבל ברגע שהדלת נפתחת, אז שתי האבנים השחורות נוזלות החוצה מהגולגולת לצדים שלכם, וכמו T-1000 פשוט מתמצקות חזרה למה שנראה כמו פרחים. שני דראו חיוורים. אם דראו חיוור, האם הוא עדיין דראו? כן, הוא עדיין דראו. ומסתכלים עליכם. והם רגע, אני אנסח את זה. סלאבול ומפייר. יס. אפשר למכור אותו, זה בסדר. זה שמלמעלה. בוא ניתן להם את השמות שלהם, כי זה יותר נוח להתייחס אליהם. קוראים להם זה וזה. אני אוהב שרות השנייה בשם של העליון מצונזרת על ידי האפקטים של שיר. על ידי מה? האפקטים שיש על שיר. לא יודע, אני רואה את זה. אז הסבתים העליונה אומרת I'm really sorry about this, וזה של נוטה טברן אומר I'm not, ושניהם אל תדאגו, נעזור לכם לצאת מהמצב הרע שאתם בו. אמרתי לכם שיהיה קומבט. כן, והבור פתוח, אז אתם יכולים לצאת מהבור. איפה פתחת בדיוק את הבור, שחר? כי אנחנו התשגרנו הוא פה פתוח, יופי. אני פתוח, אוקיי, כאן. כן, אתה אמרת שאתה פותח אותו, ואז דרדנו למטה. אני סוף סוף מגלגל אינישטיב גבוה מארבע. בוא נוציא את קלו מכאן, ובזמנכם החופשי. אוקיי, דסטיני ראשונה, סיבוב ראשון. אוקיי. דסטיני, I choose you. Show them their destiny. Destiny, they're show them. Use spell attack. Oh, Venus. Ow. The upside down star awakened. Yes, it's awakened. And I will smite. Because why not? You wanna smite, smite? What are you, a paladin? Apparently. וואלה, תראו מה זה, פלדינים עושים סמייט לערפדים, מי ידע? אני חשב על זה. הם לא ערפדים, הם בבירור דראו לבקנים. אנחנו פגשנו ערפדים, ואנחנו פגשנו דראו. העניין עם ה-upside down star, שהוא נשק של שר, זה שהוא עושה דברים, הוא עושה לחשים מגניבים, והיא עדיין לא השתמשה באף אחד מהם. וואי, כן, נכון. בוא נאמת, זה אחלה זמן להשתמש בלחש שם. הם נחשבים על מתים? יס. 6-8. נייס. זה יכול להיות יותר נייס. יכול להיות יותר נייס, אבל אתה יודע. כן, זה ברמת הגלגולים של לון? כן, זה אומר לו, לא רציתי להעליב אותה, אבל You roll like a lone. יורו לקלון פיירבול.
אני תוהה אם זה בגלל שאני באותו משחק. כי הוא גלגל גרוע גם אתמול. לא, למה? אני מגלגל גרוע... אני לא מגלגל תמיד גרוע, אני מגלגל גרוע התקפות פיירבול וכאלה. אלם ואלה, במשחק של אתמול, הוא היה צריך לגלגל התקפה, והוא גלגל אחד טבעי בהתקפה, ואחד טבעי בנזק. בסדר, זה גם קורה. כן, אבל זה נדיר. כן, אלא, אתה עושה משהו נוסף על המתקפה השנייה? כן. זהו, סיימת? נכון. אני חושב שחלק ממה שהוא אמור לעשות זה גם להגן עליך, אני חושב שזה אינסטינקט בריא. גם אמרתי לו. כן. שים לב שיכול אפילו להפוך לפיל אם הוא רוצה. הוא יכול להפוך להרבה מהדברים, הוא יכול להפוך לסטגוזאורוס. כן, אבל פיל זה משעשע יותר. כן, אבל זה יותר יעיל. יש לו בייס, נכון. הוא יעוף לכאן. המהירות תעופה שלו היא די גבוהה. והוא יעשה זה גם 20 פיט באוויר. והוא אומר, אני חושב, בטלפתיה לכולכם, אני חושב שנתחיל עם מה שאני עושה הכי טוב. ואז הוא הופך לקרנף מעלם ונופל. אחד הלחשים האהובים עליי. על דסטיני, שיר ורגנר. אני אוסיף את האפקט לשיר. בוא נראה. איך אני אוהב לזמן, שמזמנים דברים שהם מתוארים כסופורט? כי הוא לא פייטר, הוא סופורט, הוא תומך. ההרפד הראשון, אני חושב שהוא יבין מה הוא כן או לא יכול לעשות עליך. איך הוא יבין? לא כתוב עלי כהן. שים על עצמך את האפקט של בלס. כן, שים על עצמך בלס. תוריד את האפקט של דסטיני מעצמך, כי אתה לא בטבח. אני מנסה עכשיו לראות איך אני עושה. כן, אז הוא יעשה, הוא מנסה לנשוך אותך דבר ראשון. סתם עמדתי שלו. שור. אוקיי, דאם, 22, מאיזה אני צריך לגלגל? 22 פירסינג ונקרוטיק. 22 פירסינג ונקרוטיק. ואתה צריך לגלגל דיסק. סליחה, הוא צריך לעשות קלוע קודם. אם הקלוע יצליח כל השאר כמו שכבר קרה, אם לא תתעלם מהבית הוא יעשה עוד קלוע. אז... מה אתה רוצה מקלו שלי? ליב, קלו, לא. אז זה לא קורה. אז תתעלם מהבית, תחזיר את כל מה שהיה קודם. נייס. אני אחזיר לך את ההלף. 44. כן, כי כבר החזרתי, אתה... אוספתי כבר 22. אוקיי, אז זה כנראה בדיוק באותו זמן. אז כן, תוריד את 22. אז 20 פספס, הוא יעשה שוב unarmed. ולמה הוא טוען שזה... לוקח משהו. רגע. אני לא יודע, זה גם סימן שרגנר השתמש בריאקשן. הוא משתמש לי בזה בתור... זהו, הוא אמר לי להשתמש במשהו, אז לחצתי וורקאסטר, אבל כנראה זה לא היה... הוא סופר לי לג'נדרי אקשנס. יש לו לג'נדרי אקשן? זה ערפדים. זה ערפדים ערפדים? אנחנו כבר נלחמנו בערפדים ערפדים. כן, שיט. טוב, בסדר, אז אני אהיה קצת יותר רציני ממה שחשבתי שאני צריך להיות. מוזר. יש לו unarmed strike כ-legendary action, אבל לא רגיל. מי בנה את זה? רגנר. הנה, שמתי על רגנר בלס. אני אשים גם על דסטיני בלס, אמרנו. הנה. קורי, קול. אוקיי, מה שאני אעשה זה את הדבר הבא. נתחיל בקטן... ופשוט אני אטיל... איפה זה? רגע, זה נעלם לי. Prepared, יופי. קצת מצמצם לי את האפשרויות. Spirit Guardians. זה ריכוז. אני לא יכול לעשות את זה, זה נכון? רינצ'ל, ופן אתה יכול. איזה צחוק מרושע, ערן. היה לי שנייה של כזה, לא, אל תיקח את זה. ספירט וופן אפשרי, שאחר זה לא... לא, אני בדיוק שמעתי על זה מאמר היום, ש...
זה שאתה בא ונכנס בהכל ועושה כל מה שאתה רוצה ומשיג את כל מה שאתה רוצה, זה לא מעניין. ושאתה צריך להחליט בין האם אני רוצה את הקרוטל פה, האם אני רוצה ספיריט גרדיאן, האם אני רוצה לעשות משהו אחר, אני לא יכול לעשות הכל. זה טקטיקה. נכון, נכון, אתה צודק. טוב, אז אני אעשה ספיריטואל וופן ברמה 2 ואני אתן לזה שמאחוריי כה. למה לא? אז רגע, אני אגרור את זה לבטלפילד. נשים אותו כאן. וספיריטואל וופן. עתק! זה פוגע בו ועושה לו קצת נזק. נייס! ובתור קנטריפ אני אטיל וורד, רגע, וורד אוף רדיאנס זה רק למי שאני בוחר, נכון? איץ' קריצ'ר אוף יור צ'וייס, כן. יאללה, אז נעשה את זה. זה איץ' קריצ'ר אוף יור צ'וייס that you can see within range which is 15 feet cube. כן. עכשיו אם אני זוכר, אני חייב להיות באחת הפינות. אתה חייב להיות, אחת הפאות של הקובייה ממך והלאה. כן, תלך תעמוד מאחורי טרבן ואז תשלח את זה. אבל גם אז הוא לא יכול לתפוס את שניהם. הם עומדים מחג של 15 פיט, בדיוק. קובייה של 15 אמרת, לא? נכון, ו-15 זה 3 קוביות, זה 3 מפסות, זה 1, 2, 3. נכון, זה לא 4. נכון. אתה יכול לבחור משהו אחר, או לפגוע באחד, או איך שאתה רוצה. רגע, לא, אז האמת אולי אני כבר אטיל סיקרט פליים, זה נראה לי עושה אחד יותר. כן, זה עדיף. זהו, אז אני פשוט אטיל סיקרט פליים. כן, וורד אוף רדיאנס זה כשאתה רוצה לתפוס כמה. זהו. אז רגע אחד, הוא תקוע לי קצת בטמפלייט. הנה. וורד אוף רדיאנס. אתה רוצה להטיל סיקרט פליים, לא... כן, כן. אוקיי. אני, זה מה שאמרתי. פיילס. נייס. בעליון, אוקיי, בסדר? כן, זה היה טוב. כן, כי הוא כבר פצוע, אז אתה יודע, הולכים על הפצוע. בסדר? כן, that was me. אברוס? היי, אלון! נעלם לנו אלון! אלון, אלון, אכלה אותו הראש! אלון, שתיים, אני רוצה... בסדר, אני בינתיים... בינתיים זה סבסטיה, זה סבתין. אני לא יודע, האות השנייה בשם של הבחור למעלה מוסתרת לי על ידי האפקטים שיש לי על שיר. עכשיו אני מבין למה אתה מתכוון. זה A. אתה יכול גם לראות בצ'אט, אתה יכול לראות בצ'אט כי כולם התקיפו אותה. היי היי היי. הנה הוא. כן, סורי. תורך. כל טוב. כן. אוקיי, אז העליון הוא... סבבה. הם. הם. אוקיי. היא אמרה, אני מצטערת. היא אמרה, מצטערת. זה היא. כן, אבל אתה יודע, יכול להיות שהיא פלויד. היא אליינמנט פלויד? לא. היא דד לייף פלויד. טוב, רגע, אז... טוב, בסדר. בוא נאמר. אז... אומרים. יאללה, נכון? כן. הולד מונסטר. זה היה יכול להיות ממש טוב, זה היה מצליח. טבעי. טוב, סבבה. ו... בונוס אקשן. בונוס אקשן. Do you have any? בלייד סטורם. And I will move a little bit. A little to the left? To the right. Left, right. Okay. סבתין תנסה להיכנס בדסטיני כי היא התחילה. יש שיגידו שסבתין זאת שתקפה קודם. לא עברת תור דרך אגב אלון. 20 פוגע? 20 פוגע. You are also grappled. Oh, wonderful. איפה זה שם?
אין לך שילד? אין לך. לא. ואז היא תנשך. בטחתי לגמרי. אבל בסוף תורה, טברן, שיש לו קצת legendary actions, יהיה לי נוח אם תוכל לספור לי את ה-legendary actions בצורה נוחה. לא, אני חושב שזה לא יהיה לך נוח. אני חושב שזה מספיק נוח. אז הוא ינסה גם unarmed strike על רגנר. ייי! זה... כן, הוא מצליח בקונצנטריישן, אין בעיה. ותור שיר. טוב, אז אני כבר הורדתי את המחיר של הספל. שיר עושה קוויקן טאצ'ה מיינד וויפ מרמה 3 כדי לפגוע בשניהם. אוקיי. והיא תביא לטברן חיסרון להצלה באינטליג'נס, כאילו הצלות אינטליג'נס. זה סוף התחילת תורה הבאה, זה לא רלוונטי עכשיו. רגע, אתה אמור להטיל, זה עושה נזק, לא? כן, לא, אני פשוט אומר לך רק שתדע מה... כי אני אשתמש בשדו פל שארד כדי להביא לתורבן חיסרון, אז... הבנתי, חשבתי שזה חלק מהמיינד וויפ. לא. רייט, זה עושה נזק, ואם הוא... לא, זה סייב, ואז הוא חוטף נזק. כן, אז יש לו חיסרון, אז אני אשלח אפילו את שוב את השדו פל שארד. אז לטברן יש חיסרון לאינטליג'נס סייבס, ו-17 can't take reactions. כן, אז לא, כאילו, אני די בטוח שגם אמור להיות לו חיסרון להצלה הספציפית הזו. לא נראה לי. אדון, מטה-מאג'יק, מטה-מאג'יק, פונט... איפה האייטמים שלי? באינבנטורי, זה מסביר דברים. האייטמים שלך באינבנטורי? כן, אני חיפשתי במקום לנפון. That's how it works, usually. It's so weird. כאילו, זה כשאני משתמש במטה-מאג'יק אופשן, שלה אני משתמש במטה-מאג'יק יחד עם הלחש, אז... כן. אני מניח שזה אמור גם להשפיע בזמן ההטלה. תקווה אתה. שלחתי את הזה. אוקיי. עוד משהו? זה היה בונוס אקשן. והאקשן... כן, למה לא? היא תגיד... כשאתה עושה את זה third level, הוא targeted more than one creature. כן. אוקיי, אוקיי. זה כל היתרון, זה למה? אוקיי, קול. התמשתי ביותר משאבים. כן, היא תזרוק... חשבתי שהוא מעלה את הנזק או משהו. לא, לא. אקסטרה טארגט. פופ-אפ מסאג', אתה יכול בבקשה להתרחק מרגנר? תנק יו. אסור שאני אאבד ריכוז. כן, זה פוגע והוא עף קצת אחורה. שיר שתעיף אותו. תודה! תתרכזו באחרת פשוט. אנטר. בסוף תור שיר, שיר יורה בו כזה, צ'ו צ'ו צ'ו, אחד מחטיא, ואז השני, שניים אחרים פוגעים לו בחזה וכזה מעיפים אותו, והרגליים שלו חורשות בחצץ כשהוא נדחף לאחור, והוא כזה... ואז לשנייה, לשבריר שנייה, הוא נעלם ומופיע שוב מול רגנר. ביקשתי יפה. אפשר להיפטר ממך. אני רק רוצה שהוא יבזבז את המוב אקשן שלו. טוב, אני אגרום לעשות את זה. מה דסני עושה? אני אמשיך לתקוף את הבסוף של ידי. אני מזכיר לך שאין לה ריאקשן. טוב, לא נראה לי רלוונטי. אוו! נייס. I'm guessing you want to add smite on top of that one. Hell yeah. 20 TV וסמייט? הגלגול הוא קצת מעל הממוצע,
אבל 48 ועוד 28 זה 76. כן. לא, רגע. 60, כן, 76. 76. 76. כן, בדיוק. 26 ועוד 22 פירסינג. אז... פסני כזה, שינק, בכל הכוח הלהב זוהר לרגע באור שחור, וסבתים פשוט... מתנדפת. אבל מה שנשאר במקומה זה זה ערפל, זה עשן. יצא לנו לראות את הערפל הזה בעבר, את העשן הזה. זוכרים שהוא הגיע מעל הקבר? כן, שמורדין טיפל בו. כן, לא ידענו להתמודד עם זה. אולי עכשיו עבור עושה דעת או הסלסטיאל שאיתנו. אלא, נראה לי את לא גרפל, נראה לי את יכולה עכשיו לזוז או משהו. כן, כבר לא גרפלד. יכולה לזוז, אל בא החבר החדש שלנו. יש לי בעיה קטנה עם הפאנל. שמה הוא לא מגיב לי. טוב. כן, קוואטל. הוא אומר, נראה שאתם מצליחים להתמודד עם הדברים האלה לבד, ויש לו משהו להוסיף על זה? כן, להפוך ל... אלא, אלא לא רוצה לעשות את המתקפה השנייה שלה? גם אפשרות, כן. טוב. לחץ. אליו. כי את לא חייבת, זה סתם היה לי מוזר. Oh my god! נשקיע בו סמייט. Did she just paladin her way through it? Yeah, she did. אוקיי, דסטיני, הנשק החדש שלנו, חברים. תיזהר או שנשלוח עליך את דסטיני. אל תשכח לבלסט גם מאוד עוזר. זהו, הגלגול הקודם שלה היה 20 טבעי. אבל גם זה מספיק גבוה כדי לעבור את השריון שלהם במספיק. טוב, אז אם זה קריטי, אז זה 4 ל-level 2 וזה כפול. רגע, הוצאת level 2, אז זה לא 4 קוביות כפול 2, זה 4d8 ועוד 24. אתה רוצה לגלגל את זה או שנספור את זה? ועוד 8. ועוד 24 זה 38. פלוס 19 פירס. כן, כן, זה כבר נעשה אוטומטית. אז את דוקרת בו את זה וכזה גם, פשוט זה עובר דרכו והוא מסתכל על זה, כשאת שולפת את זה חזרה. אאו. באמת? אאו? נראה הרבה יותר מאאו. והוא... מה? אני אגיד לו מה לעשות. רגע, הערפד שולח יד לגרון של דסטיני. או, דאם. ולא מצליח לתפוס. מה אתה רוצה שהוא יעשה? אני רוצה שהוא יהפוך... רגע, זה שהוא הופך לבעל חיים הוא יכול לעשות את זה בתור פרי אקשן, לא? לא, זה אקשן. לא, אבל זה לא... אין לו סלוטים, זה יכול לעשות את זה כמה שהוא רוצה, נכון? נכון, כמה פעמים שהוא רוצה, אבל זה אקשן. אוקיי, אז הוא לא יכול לעשות אקשן בתור הזה בעצם. אוקיי, fair enough. אז בינתיים אני רוצה שהוא יהפוך לסטגוזאורוס. אני אומר לו, טוב, בוא אולי תיתן לנו כאן כתף ותעזור לנו בתור סטגוזאורוס, נראה לי זה יוכל לזרז את התהליכים. סטגו זה ב... CR4, הוא זה בCR4. אוקיי. שנייה, אני צריך לוודא שהאייקון שלו בסדר, זה דבר אחד שבאמת חשוב לי לסדר לפני שאני שולף אותו. יש לי סטגו בכל מיני צבעים. כאילו אפשר לחשוב שהיה דרואיד אי פעם בקבוצה שאצלנו. אני לא זוכר שום דרואיד שהפך לדבר כזה. תארי.
אני זוכר ברברית שהפכה לדבר כזה. עם הייסט. רגע, אוקיי. אתה בטוח שזה רעיון טוב, חביבי, אני חושב שאולי עדיף שאני ארפא אותך. להרוג, גם רעיון טוב. אז הוא ניגש לפה, מרחף לך מעל הראש. ועושה... אל תמהר ליפול אם אתה רוצה שאני אשאר פה. והוא, איפה זה? כאן. תודה לך. ונעבור אליו, שנראה שהוא עכשיו יותר מעוצבן על דסטיני, ונסה, הוא מחדש את הלג'נדרי אקשנס, והוא עושה, מנסה לתפוס אותך ולשרוד אותך, וזה לא מצליח, וזה לא מצליח, וזה כן מצליח. אז כן, שמונה נזק, והוא הוא תופס לך את הצד של השריון שאמור להגן על הצוואר ופשוט קצת מעקם אותו החוצה. לא רק דבר. היי, אף אחד לא מתייחס ככה לדסטיני, ומה שאני אעשה, אני פשוט אטיל עליו... לא, יודע מה, זה אולי פחות אפקטיבי, אבל זה מה שרגנר היה עושה, הוא פשוט היה... שולף את האורורה המר ומרביץ בו, אז זה מה שאני אעשה. אינבנטורי אורורה המר פלוס אחד, עתק! עתק! הוא מחטיא! דאם! נופ! אוקיי, אז בונוס אקשן, הוא לוקח את הפטיש היותר גדול ונעשה שהוא... רגע, למה אני לא מצ... למה אני שליטה עליו? כי אני... יכול להיות כי זה... כן. אוקיי. בוא ניתן עם הפטיש היותר גדול. Spiritual weapon. Spiritual weapon! עתוק! זה פוגע. אוקיי, נייס. ואני פשוט נותן לו מכה על הראש כזה. בונג. אז למה אני אומר, זה מאוד כמו ביטלג'וס כזה, בונק וכזה. עזוב אומרים לך. בסוף תור רגנר הוא ינסה לנשוך את דסטיני, כי המצב מבחינתו נהיה חמור יותר. One bite please. שמונה עשרה פירסינג ונקרוטיק, זה עשר נקרוטית, אז המקסימום היטפוינט שלך יורד בעשר והוא גיינז טן היטפוינטס. והתור עברס. אוקיי. יש הרבה בחירות ומעט זמן. איפה הבור? אני חושב שאת אומרת שלא... שפתחתם אותו קצת... כן. שפתחתם אותו קצת מאחורה, אז פחות או יותר כאן, נגיד. הנה. כולם רחוקים מן הבור. זאתי לא תעבוד. גאד, טוב. בור. אתה לא? רגע. אני אלך. פה. זה לא מתקן לך את המהירות? כן. אמור להיות על 40. כן, זה לא נראה כאילו זה מתקן לך את המהירות. כן. טוב, תמשיך. כן, לא, אבל כרגע אין לי יותר נעים מה לעשות, אני אלך לפה ואני אעשה לו מיינדסט.
פייל. הוא אוהב סייקיק דמג'. זה אמור לעבוד? לא, זה לא עובד. כן, הוא נכשל, גם אם הוא יגלגל עוד זה לא נורא משנה. אז תורי? רגע. סבא, אז אני שנייה אבדוק משהו. לשלוש. אוקיי, מוזר. מוזר. כן, מה שיר עושה? שיר... תגיד לו, בבקשה תעזוב את דסטיני. אז זה כזה, בבקשה תעזוב את דסטיני, נדח! והוא מואף אספית אחרות. תודה רבה. גם הפעם הוא כזה על החצץ ומסתכל עליכם, אבל נגמרו לו הלג'נדרי אשץ. אתה יכול ללכת טיפה עוד קצת אחורה? קוויקן. הוא נתקע ב... ניצב. יופי. ועוד אחד למזל טוב, כי יש עוד לחש. אז אברוס... שנייה, אני שכחתי. סוריאל, דסטיני. איך מחסלים את הדברים האלה לתמיד? כן, אז הענן אשן שהיה סבתין עדיין מרחף ליד שיר, וגם הוא כזה מתנדף כענן אשן על הניצב וחוזר ומתמצק באותו מקום. מה אתה שנייה עושה? אוקיי. אם מישהו חושב שאולי הדמות שלו יודעת איך עושים, תבקשו מהרן לבדוק האם אתם יודעים. האם יש, כן, האם יש... אני לא, אני חושב שהייתי, הייתי... לא יודע אם חקרתי, אין עוד איזה משהו, אני חושב שהיינו כבר יודעים. אבל נגיד, אבל גלגלת קודם על הרפדים, אז יכול להיות שעכשיו אתה יודע יותר. הרן, אני יכול לגלגל עוד פעם על הרפדים? כן, ונתקלתם כבר ב... שניים, אני חושב. באמת זה הגלגול השלישי. כן. השני, השלישי, כאילו שניים. זה כבר פעם השלישית לפחות שאתם נתקלים בערפדים. כן, לדעתי. אז זה אומר שאנחנו יודעים עליהם יותר? אם תלוי מה תגלגלו. כלומר שיש לנו יותר נקודות. אוקיי. השאלה היא איך להיפטר מהם תחת איזה... מה זה נחשב? תחת איזה הגדרה בקריטר? 29 רליג'ן. אז זה רליג'ן נחשב? זה צריך להיות רליג'ן, כן. לא. אז אנחנו... אוקיי, זה 31, אבל ה-CR שלהם הוא 13, אז יש לכם 18. אלו ערפדים, מה אתם כבר יודעים על ערפדים? איך הורסים, אפשר מידע ספציפי נגד איך הורגים אותם אחרי שהם נהפכים לערפל? אוקיי, אנחנו נתייחס לזה כ-next commonly known fact. אתה יודע מה? לא, אני אוריד לך 6 בגלל שזה special power. כשמורידים ערפד ל-0, אז הוא לא מת, הוא בעצם מאבד את הקורפוריאל פורם. הוא הופך לענן של ערפל, והוא עדיין קיים. הוא פחות מתפקד מאשר כשהוא קורפוריאל, אבל הוא עדיין שם, הוא עדיין אינטליגנטי, אבל הוא לא יכול לעשות הרבה, ולכן הוא צריך למצוא את המקום המנוחה שלו, ולהתחדש שם במשך כמה שעות לפחות. והזמן שלו לחזור לשם מוגבל. אם הוא לא יחזור לאדמת שינה שלו בזמן, הוא יפסיק להתקיים. אוקיי, אבל האם יש עוד דרך להרוג אותו בצורה הזאת? ללא למנוע ממנו הגעה? לא, בצורה הזאת... בצורה הזאת... אני אוריד לזה 2, כי אתה יודע שדירקט סיינלייט או ראנינג ווטר או אניטינג הולי וגם כן, כפחות זה פוגע בהם
בצורה הזאת הם הרבה יותר פגיעים לזה. אוקיי. טוב, אני אשתף אתכם מה שאני יודע. יש לנו עוד או שסיימת? אז אני אתן לך עוד דבר אחד, ב-Next Common Known Fact, זה כשהם מגיעים ברגע שהם מגיעים חזרה למקום מנוחה שלהם, הם צריכים לנוח ולהתחדש, ובמצב הזה הם הכי פגיעים, ושם יתד ללב, זה מה שהורג אותם. אוקיי, אני אשתף את הידע הזה. אז עוקבים אחריהם או מנסים לחסל אותם פה? החלטה שלכם, אם מישהו רוצה להטיל אור ישיר או לעקוב אחריהם. היחיד שמטיל אור ישיר זה אתה. כן, ואמרנו יש גם נזק קדוש שיכול לעזור. נכון, וגם זה אתה. הכל אני. הכל אתה בבית הזה. ממש. הישות הנחמדה יכולה לעשות נזק קדוש? אני חושב ש... רגע נרידע את זה כשהוא מזמן קוואטל ספציפית שהיצור הזה הוא יותר הגנתי, הוא יותר תמיכה, הוא יותר מרפא. לא, לא טרילי. כן, והיצורים שהוא היה יכול לזמן שהם נלחמים, הם לא עושים נזק קדוש. יש לו יכולות תקפיות, אבל הם לא כל כאלו רציניות. איך? חוץ מהפולימורף שזה רציני. בסייר הזה אין הרבה מלאך סלסטיאל שעושים רדיאנט. כאילו, אני לא חושב שיש בכלל, אבל... זה מה שאני רואה. השאלה אם רדיאנט זה בהכרח קדוש. לרוב זה מוגדר ככה. כן, זה ההגדרה של רדיאנט. אתה יודע. אז מייט זה בהכרח קדוש, אם היא עכשיו באה, תן מכה לאשן הזה ועושה מייט. היא יכולה? אוקיי, בלי בולשיט, רדיאנט זה לא בהכרח קדוש, זה יותר סוג של קרינה, וגם לא פוזיטיב אנרגי פלאדס, אלא אם כן נאמר אחרת. כאילו, השאלה אם רדיאנט סול היית מגדיר בתור קדוש או לא. תזכיר לי. רדיאנט סול, היי. זה לצ'אט, בלי קונסיום ריסורס. רגע. לעשות סמייט ולהשמיד אותם כי הם חתיכת המשן מופף. אני יודע מה לעשות, חברים. אוקיי, אז לסלסטיאל יש גם פיצ'ר שנקרא רדיאנט סול שבדרגה 6, וזה הסתכלתי. אני פשוט אספים עליהם וורד אוף רדיאנס. נשמע כסף קדוש. שוב, השאלה היא מה ההגדרה? כן. שיר אומרת ככה, אני אנסה להעיף אחד מכאן בבניש, לשני בוא ננסה לחסל. בינתיים תור דסטיני, אני עדיין משאיר את זה ביוזמה. נכון. אלא. תורך, את צריכה לבחור את מי מנסים לחסל קודם. מה את רוצה לעשות? משהו אחר. טוב, מה, ננסה סמייט. העיגול השחור הזה, זה העננה? זה הבור. כן, לא תחלטו. פה, איפה שאמור להיות, איפה שהכתם דם. טוב, אז את זה אני אתרגט. קוף את זה. אין לך בעיה לפגוע, את פשוט דוקרת פנימה, ואת רואה שהענן הזה... מסגל לעצמו איזה סוג של צורה דמויית אנוש ופשוט עושה כזה. סמית? אוקיי, and I smite. מיסטר סמית? וגם על זה כזה פומפ של אנרגיה בפנים והענן זז לרגע אבל חוזר למקום ועדיין מסתכלת עלייך. יש לי תחושה שזה עשה משהו, או שזה נראה כאילו לא השפעתי בכלל? לא, זה לא עשה כלום. זה לא עשה כלום. טוב, אני ניסיתי, תנסו משהו אחר. יכולה רק לזוז אחורה? בוודאי. יש לי שיטה, אני לא רוצה להשתמש בה,
אני לא יכולה לזוז אחורה. אבל יש לי שיטה. למה את לא יכולה לזוז? לא, את אולי יש עליי איזה אפקט שמפריע לי לסמן את הטוקן. תנסי לחזור לכלי לסימון טוקנים. דבר שני כן, ודבר שני יש קלוע בפינה שמאלית העליונה, אז תיזהרי לא ללחוץ עליו. אוקיי. סוריאל פשוט אגיד, אני לא חושב שיש באמתחתי משהו לטפל במקרה הספציפי הזה. יש לך משהו שדוחף? שמה? דוחף. דוחף? לא. לדחוף עשן זה קצת בעייתי, אברוס. אני יכולה לדחוף עשן. היא יכולה לדחוף. אם אנחנו שמים את הבור מתחתיהם. אפשר לנסות, אבל בינתיים אני אנסה אולי משהו קצת יותר ישיר. ואני פשוט אטיל word of radiance על אחד מהם. רגע, אני אזוז למקום שצריך. האמת, אני יכול כבר מכאן. כן, שנייה, לפני שאתה עושה תורך, בתורו של טברן, מה המהירות שלהם במקרה הזה? לא כתוב, אז אני פשוט אזיז אותו עד לפה. איך לא, הוא בא ישר אליי. וגם, הוא כזה מגיע אליך, אבל לא נורא מהר, ולא נראה כאילו הוא יכול לעשות הרבה, הוא פשוט מגיע לידך ומרחף שם. אוקיי. אז הנה, World of Radiance. אז... פום! וקיר של אור בהיר ממלא את הראייה שלכם לשבריר שנייה, ונעלם, ו... זה לא עושה לו טרגט. והוא עדיין שם. רגע, אבל זה לא עושה לו טרגט, הוא לא צריך להציל? לא. דאם. טוב, זה לא עובד. טוב, נקסט. שיטה אורתודוקסית. אני מרים את אני הולך... אלון, דבר? הולך לבור. אור. רגעו. אני מרים את הבור. אוקיי. כאקשן. ואני אלך... פה. ומי זאת? זאת... דסטיני ו... דסטיני, בבקשה זוזי מעליי. אני רוצה לפתוח את הבור. אני אזיז את דסטיני ככה שתהיה מעליי. כאילו... דוחף את הרגע הצילה. לא מעל הראש, אלא... לא מעל הראש, אלא אחד ימינה. פשוט שאני רוצה לפתוח את הבור שהייצור הזה כאילו... מרחף מעליו. אתה רוצה לפתוח את זה מתחתיו. כן. אני רק מזכיר שעל הלו כתוב סלסט... או! האמת אולי היינו צריכים לקרוא את זה קודם. כתוב First Celestial Elements Fae, Fins and Undead can't enter the area. אתה יכול לציין מי כן יכול להיכנס ומי לא יכול להיכנס בגדול. אתה יכול לבחור ששליחיו של מורדין כמו זה שסימנת יכול להיכנס. כתוב בפירוש שהם לא יכולים להיכנס. קרא את הקסם. אברוס בא ופורס את הבור מתחתיו. למדת, הוא צריך רק שנוסף בשביל זה, אז הוא יחסר רק בתור הבא. כן. שחר, המשפט האחרון בפסקה. You can exclude one or more of those type of creature from this effect. אתה יכול לבחור על מי זה לא משפיע. אתה יכול לומר, סלסטיה, נכנסים. תודק. טוב. שיר שואלת, אדם שלי כן יעזור נגדם? אתכם היא שואלת. לא, שיר, לא. אל תבזבזי. בבקשה, תהי מוכנה... תעופי למעלה, תהי מוכנה מעליו לנסות לדחוף אותו לתוך הבור. נכון, וכיוון שאנחנו אקסקלוד אבריסינג שכל יכול להיכנס. אני חושב, לא. הוא נכנס מתי שאסור לו, הוא פשוט אמור לחטוף את הדמג', לא? אתה רוצה שאני אעשה רדי אקשן? לא, הוא פשוט לא יכול להיכנס, אם אני קובע שלא. מה זאת אומרת הוא לא יכול להיכנס? לאזור, אם אני קובע נגיד... אבל אם דוחפים אותו לתוך האזור... כמו קיר.
זה כמו קיר, שחר? אני מניח, תשאל את ערן, אבל כתוב, they cannot enter the area. בכלל לא. זה קיר, זה אומר שהם פשוט לא יכולים להיכנס לא משנה מה? או שהם חוטפים את הנזק, יש איזה נזק בפורבידן, לא? לא, לא, אבל זה לא פורבידן. פשוט לא יכולים להיכנס. כן, הם לא יכולים להיכנס. אוקיי, אז זה פשוט הלו, הם לא יכולים להיכנס בכלליות. כן. הבנתי. זה סוג של רתיעה, תחשוב, זה לא בדיוק קיר, זה סוג של רתיעה, אז תנסה לחשוב על כמו לקרב מגנטי עם שני הכתבים צמודים אחד לשני. טוב, רגנר... אז אפשר לדחוף אותם פנימה. רגנר יודע כמה זמן הם מספיק כדי שהם יהיו רחוקים מהזה שלהם כדי שזה יפריע? כן, כן, הוא יכול לדעת את זה עם כמה שנשאר לו. אם זוכר נכון, שעות בודדות. שעות בודדות. בנישמנט לא יעזור לנו פה. טוב, בוא ננסה לעקוב אחרים. הם נשארים במקום, לא ראינו שהם זזים בכלל, הם נשארים באותה נקודה. כן, אבל זה לא סרקופג או משהו. יכול להיות שהם כבולים, הנשמה או משהו שלהם כבול לדלת הזאת. הדלתון אלה זה הסרקופגים שלהם? יכול להיות. טוב, בוא נתעלם מזה. ושיר מנסה לפתוח את זה. יש להזיז את עצמי לבפנים, מה? כן. אמור לעבוד. אוקיי. סבבה. טוב, אז בוא ניכנס. אוקיי. טלאם! רגע, חכה לתורך, מה אתה עושה? אנחנו עדיין בתורות, נכון? תגידו לי אם אתם רוצים, שנייה, הדלת פה נעולה. תגידו לי אם אתם רוצים, לא יודע, לבטל יוזמה בינתיים, אם אתם לא חושבים שזה נחוץ. בגדול לדעתי אפשרי. לדעתי עדיף לבטל כבר יוזמה. אוקיי. אז לפני שאני אבטל יוזמה, רק רגנר ישמע בראש שלו, אני חושב ידידי שזמננו ביחד, הולך ליגה להגיע לסיומו. או, שעה? מה? וואט? ערן, בזמן, אתה מקפיץ עכשיו את הזמן? כי עכשיו 6, לא 6, 51. זה היה 51, זה לא היה 11? לא. אוקיי, אז טעות שלי. אוקיי, אז שנייה. זהו, זה היה ממש קצר. סליחה, חשבתי שעבר פתאום יותר זמן. בדרך כלל 10 דקות בתוך דאנג'ן, זה מספיק לקרב 2 בערך. החיים האמיתיים לעומת... ממש. אוקיי. החדר כניסה, המשולש המוזר הזה, יחסית ריק, מואר, לא ברור מאיפה האור מגיע, לא, אני לא מעתיק את יואל, זה נכתב לפני כמה שנים, ויש פה מתקן למעילים, וגלימות או מי שרוצה, ודלת יציאה אחת. למה אנחנו מחכים? לא יודע, למה אתם מחכים? אני אקח את הדלת ודסטיני תתקרב אליי. כן, ועוד פרט חשוב, בכל הזמן הזה הגלמים האחרים פשוט הסתכלו עליכם, לא עשו שום דבר לעזור או להפריע. מעניין. קיוריוסר. שיר מחכה שדסטיני תהיה בטווח של להגן עליהם. רגע, בלס, כמה זמן? זה דקה? זה דקה, כן. אז... לא, זה מתקן למעילים. זה היה מתקן למעילים שתיארת, אוקיי. יש שם מעילים מגניבים או שהוא ריק? לא, הוא ריק. טוב, אני מחכה שדסטיני תיכנס כדי שנקבל את הבאפ להגנה. נקודה שאני לא יכולה להזיז את הטוקן. הולך שם. לא, את אמורה להיות מסוגלת לעבור דרך הדלת. לא, יש לה בעיה עם להזיז את הטוקן. שנייה, אני אשים אותו מחדש. אני רק אכניס את קוואטל שמה. ונשלוף את דסטיני שוב. לא, מה אתה עושה? איך זה? עכשיו? נראה, אתה יכולה לזאת דמות? כן. אוקיי. טוב, בזמן ששיר מתחילה לפתוח לדעת, היא אומרת, תגיד, סוריאל, נראה לך אני יכולה להיכנס למאונט סלסטיה? אני מזכיר שהם אומרים אמת, אבל יכולים פשוט להימנע מלומר דברים. כן.
אז הוא... בזמן ששיר נשענת על הדלת כזה ובא לפתוח אותו כזה, אני יכול להיכנס למר סלסטיה? אז הוא הזכר עלייך. אני לא חושב שאני מכיר אותך מספיק טוב. ו... לא, אני רוצה לבקר את סבא שלי, אם אני מסוגלת בכלל. אבל אני חושב שהוא אומר שהוא לא... שכדי להיכנס למר סלסטיה הזה הוא צריך לדעת מי את, כי לא כל אחד יכול. את פותחת את הדלת לתוך חדר נוסף, הוא גם גדול יותר ממה שהוא צריך להיות. יש, בחדר הזה יש נרות על הקירות שדולקים, ובמרכז החדר יש שטיח קטן, עליו שולחן, עליו לוח של דרגון צ'ס, וכיסא אחד מצד אחד. בצד השני מרחף באוויר מטה באורך של מטר וחצי, שהוא נראה חלחל תחלת כזה וחצי שקוף, והוא פשוט מרחף לו מעל, מעל השולחן כאילו הוא בוחן את הלוח. ואז כשהדלת נפתחת נראה כאילו הוא מסתובב לכיוונכם. הם כולם לעצור. סוריאל, what do you see? כן, דבר ראשון, סוריאל יכול להטיל דיטקט מג'יק כמה שבא לו. גם דיטקט מג'יק, גם דיטקט איבל אין גוד. גם הטרוסייט שלו. והטרוסייט שלו פועל תמיד, כן. אז הוא עובר לטלפתיה כדי לא להגיד זה בקול רם. זה מטה קסום. לא סתם מטה קסם, אלא גם יצור, גם עצם אינטליגנטי. זה מטה אינטליגנטי? והוא בעיקר מריח מ-Evocation. מזהה את המטה הזה? גלגל ארקנה. My weakest part. זה בסוף איזה מטה קסמים מסוג מפורסם. Your weakest part. כן. אני חושב שאולי ראית דבר כזה בספר או ב... גלאס קייס של איזשהו קוסם בכיר שהיית פעם במשרד שלו או משהו. זה סטאף אוף פרוסט, הם מאוד נדירים. סטאף אוף פרוסט? פרוסט. פרוסט. הם מאוד נדירים, הם בדרך כלל לא מגיעים אינטליגנטים. קלינט, עצם אינטליגנטי זה משהו ייחודי, זה משהו ש... אם העצם הוא אינטליגנטי, זה בדרך כלל יש אחד כזה, מאותו סוג. אבל זה סטאף אוף פרוסט, ואתה יודע, הוא יכול להטיל וול אוף אייס, פוג קלאוד, קון אוף קולד, דברים כאלו. אבל זה פשוט מסתכל עליכם. וזהו, תהיתי ועכשיו אני ראיתי את זה, סוריאל גם הוסיף, וכן, הוא... אצלי הוא מרגיש על הצד ה... האפל של הסקאלה המוסרית. Evil! We need to destroy it. אבל אנחנו לא רוצים שהוא יתקוף אותנו. כן, אנחנו לא רוצים שהוא יתקוף אותנו. So, would you like a game, stick? כן, אבורס, אני יודעת שניצחתי אותך פעם במשחק הזה, אבל אני רק רוצה חייבת לגלות לך עכשיו שדי עבדתי עליך, לא באמת עלו אחרי המסדר כמו שזכרת? God, זה מסביר! אני צריך להראות לך משהו שנגיע למגדל. אוקיי, קדימה, לך תנצח, אני מאמינה בך. אני אשאל אותו אם הוא רוצה משחק. האם הוא נהנה לי באיזושהי צורה, משהו מקורה? כן, אתה שומע קול בקומן שאומר לך לא, אתה כנראה לא אינטליגנטי מספיק, וגם המשחק הזה באמצע תהליך, אני חושב פשוט על המהלך הבא שלי. לא ראיתם את השלט על הדלת? תגיד, מי אתה? קטורי, מי אתה? אנחנו נכנסנו לפה בצורה קסומה, אנחנו לא ממש שמנו לב. אני המטה של עזת. המטה של עזת? כן. מה אנחנו יודעים על עזת? שום דבר. מי זה עזת? זה ה... בוס שלי, שותף... לא... שותף ארעי לחיים. אני חייב... בן זוגך. אבל... טוב. סורי.
הוא פה במקרה, אם אנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים לקבוע איתו פגישה? רוצים לדבר עם אנשים. כן, הוא פה, הוא לא עוזב. ואני לא יודע כמה הוא יוצא לדבר איתכם. מי אתם? מה אתם, מה אתם עושים פה? כן, זאת השאלה שאני רוצה לשאול. תלמיד של אליסטר? אתה רואה את כשאתה מזכיר את השם הזה, אתה רואה את המטה עצמו קצת רועד, almost imperceptibly, וצמרמורת קרה עוברת בגב של כל אחד מכם. כאילו הוא עושה איזה פעימה של קור. שלום, תלמיד של הליסטר? אתם תלמידים של הליסטר? לא. לא, אני לא. אני... שלום, נעים להכיר, אני יש את עסקים, אני מסצע הרבה מאוד שירותים באזורים האלה. מי למד אצל הליסטר? הוא... כן למד. על המפה הוא ציור, אבל הוא מתקרב אליכם וכזה נראה שהראש שלו של מין כזה גולה גבישית ומחוסה כפור פשוט מתקרב קצת ונוטה לכיוון שיר. את אומרת לי את האמת? כן, האמת עושה עסקים פה באזור, אנחנו מקבלים הרבה מאוד עבודות. לא, בקשר להליסטר. פגשנו אותו למעלה, כאילו פגשנו את ה... פגשנו, כן, פגשנו אליסטר. ועבדתם איתו? לא, הוא שונא אותנו. לא, אבל אני כן עבדתי איתו, אבל הוא אחרי, אבל הוא החליט למחוק לי את הזיכרון שם, ודי הסכמתי לזה, אז אני לא זוכרת למה. זה נראה כאילו לא בטוח איך להגיב לזה. אז, אבל כן, כן עבדתי איתו. הוא עזר לי, בשיר כזה, מתחיל לשלוף את החרב ושלוף שלושה סכינים במקומה מהזד, הוא עזר לי בנוגע לאלה. אמר לנו לא לחזור יותר, so, אנחנו לא ביחסים טובים. אבל הוא כן עזר לי בנוגע לאלה, שירף מראה לו את הסכין. מה אלו? אני משלב אותם, זה משהו שאני מחפשת? אתה רוצה להסתכל על זה, לבחון את זה, לראות מה אתה מבין? אתה מחבר את זה ללונג סורד. כן, אני כזה. אז הוא כזה נוטה קצת לאחור, זה טריק מגניב, אבל זה לא זה, ופשוט כזה משב של קור מקפיא את שיר לעצמות, לא מספיק של גום נזק, אבל פשוט מקפיא אותה, והלונג סורד שלך מכוסה בקרח. מה אתם חושבת על זה? מגניב. תגיד לי בבקשה, האם השותף שלך הוא זה שיצר את הגלמים בחוץ? לא! אינסייט צ'ק! עברתם אותה. תגלגל אינסייט בחיסרון. כן, אינסייט. Because it's a freaking staff. פיין. רגע, בחיסרון, אז אני אגלגל עוד אחד כי לא... אני מניח ש... כמו שנאמר, it's a freaking staff. האם אתה משקר לי, פרון? רגע, אז הוא אמר... אז מה הוא אמר? הוא אמר לא, ואז הוא אמר עוד משהו. לא, הוא לא יצר את הגלמים האלו. אוקיי, גם אני יכול לעשות משהו מגניב עם קרח. ואז הוא כזה, הוא חושב על זה רגע, נכנסתם, טוב, אתם תקועים כאן איתנו. תראה, גם אני יכול לעשות משהו מגניב עם קרח. למה אתה מתכוון כשאתה אומר, רגע, שיר, למה אתה מתכוון כשאתה אומר תקועים כאן איתכם? הוא... כששיר כזה שריון של קרח הזה, הוא כזה מסתכל, לא למר שאם גם אני יכול לעשות את זה, וגם כזה דברים שפיצים של קרח בולטים ממנו מכל כיוון. שיר, חכה רגע, יש כאן דברים יותר חשובים. לא יודע, מצא לי חבר חדש, תדבר איתו בינתיים, אחרי זה. איך קוראים למטה עוד פעם? שהוא לא הציג את עצמו בשביל. מה השם שלך? אין לי ממש שם, זה רק אני ועזת, אנחנו לא משתוכים שמות יותר מדי, זה כזה, הוא. כשאתה אומר שאנחנו תקועים כאן, האם אתה מתכוון שאם לא נוכל לפתוח יותר את הדלת? לא, הדלת לא באמת נעולה, אני מניח שהרגתם את הערפדים. טוב, כנראה שנצטרך למצוא כמה חדשים. אז למה אתה מתכוון כשאתה אומר שאנחנו תקועים? כי ברגע שתנסו לצאת מכאן, אז הגלמים ינסו להרוג אתכם. אוקיי. זה רק כמה בשירות. רגע, מלודי דיין בקשר עם שירן, פחות מ-100 פיט, לא? אני חושב, כן. כן, אנחנו לא יודעים עד אחרת. טוב, בשירות שמסתכלת שנייה מהעיניים שמלודי סופרת את הגלמים שמלודי רואה?
אוקיי, אז אם ילדי עולה הכי גבוה מסתכלת מלמעלה, יש שם איזה 12. יש שם רק 12 גלמים, זה בסדר. כן, בסדר. אתם רוצים את העזרה שלנו בלחסל את הגלמים ולשלם לנו על זה? רגע, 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 מה, כן, מה אתם משלמים לנו כדי זה? אנחנו יכולים לברוח בקלות, אבל... טוב, בסדר, אם אתם אומרים. אתה לא רוצה שנתפטר לך מהגלמים בשבילכם? אתם לא ממש יכולים? למה? תורידו אחד, יגיע אחד מספיק מהר? כן, יש שם רק 12. אתה אומר שיש יותר מ-12? הם כל הזמן באים ומתחלפים. אבל איפסס יודע יותר טוב. אפשר? אז בוא נדבר איתו. אולי נוכל לעשות את העסקה. איפסס. איפסס, אולי נדבר אז איפסס ונדבר את העסקה. אני לא יודע אם הוא רוצה לדבר איתכם, הוא כאין הסנוטי. אפשר לשאול אותו לפחות? אני מניח רק הוא כזה כאילו מסתכל לכיוון הדלת השנייה מהחדר הזה, אני חושב שהיא יכולה לראות, ורק לא יודע, תכריזו על עצמכם כשאתם עוברים הלאה, תיזהרו כשאתם נכנסים, כי איזה כבר יודע שאתם פה. אוקיי, אז כאילו נכנסים לכם. למה הוא צריך שאנחנו נכריז את עצמנו אם הוא יודע כבר שאנחנו פה? כי אם אתם נכנסתם לפה, אז יש סיכוי שבאתם לפה כדי להרוג אותו, ותשמע, לי לא ממש אכפת, תהיה כמתה, אבל... אבל הוא יודע שאתם פה, ואם תתרצו לו לספרייה, אז הוא עלול לנסות להרוג אתכם. אבל אתה מתה מגניב, אתה יודע? אנחנו נשחק אחרי זה עוד בקרח. הוא כזה, הוא כזה כזה, נשאל כזה לאחור, מתמתח קצת, yeah, I know I'm cool. כן, ישיר בא לכאן דופק על הדלת. סליחה, איפסס, אפשר לדבר איתך? זה לא הזה ש... עזת? עזת? איפסס, לא? הוא אמר... לא. הוא אמר, איפסס ואת עזת. עזת. עזת, איפסס. שני, השניהם פה? יש פה שניים או שזה אותו אחד? כן, יש פה שניים. לפי מה שהוא טען, שניים. נראה שמה ככה. איפסס, עזת, שלום, אפשר לדבר איתכם בבקשה? אתם שומעים משהו שנשמע כמו הנחה מאוד כבדה, ארוכה ויבשה מאחורי הדלת, ואז מישהו שבאמת אין לו יותר כוח לשום דבר בחיים האלו צועק עליכם, לכו מפה! הבעיה היא שאנחנו לא יכולים ללכת פה. אם היינו רוצים לשאול אם אפשר לספק לך כמה שירותים, אנחנו עושים הרבה מאוד עבודות באזורים האלה. אני לא צריך שירותים יותר, התעליתי מעל הצורך הזה. לא כאלה, שירותים כמו עבודות, אתה צריך להיפטר עם משהו, להשיג משהו. רגע, ווייט, ווייט, אבורוס מסתכל כזה. אוי לא, שיר. למה כל מקום שאני הולך אני נתקל בחרות האלה? Every wizard have to do it, come on, people. אז כששיר אומרת לעשות עבודות, אז הוא קצת חזרה, איזה סוג של עבודות? השגת כלים, מוצרים, חיסולים, עסקאות שלום. רגע, תחזרי לאחור אחד. השגת כלים, יצורים, חיסולים. הוא מתכוון לחיסולים. זה מה שהתכוונתי. אני מניח שתרצו עזרה נגד הגלמים? הדלת נפתחת מעצמה. שנייה, לפני שאני רק רוצה למדי שבאמת הוא יכול לעשות את זה, כן, לא חושב שיש לו בעיה לעשות את זה. כן, הדלת נפתחת מעצמה, נפתחת אמרתי, אם דסטיני וקרוטל רוצים להיות שם בשביל זה. שור, למה לא? בוא נביא את זה. הדלת נפתחת, ומה שאתם רואים מאחוריה זה ספרייה מאוד מאוד מבולגנת. ספרים בכל מקום, חלקם פתוחים, חלקם פתוחים בכוונה. יש שם שולחן גדול, והוא יושב שם על כיסא. מעלעל בכמה ספרים בו זמנית, ועם היד שלו עם עט על עוד איזה ספר פתוח משמאלו, עדיין פשוט מחזיק את העט מעל. גם פה יש נרות דולקים מכל הקירות, חלק מהספרים עדיין על המדפים,
ועל אחד המדפים, על הצד הכי גבוה שלו, יש דרקון קטן, בגודל של איזה חתול גדול, פשוט שרוע על על הספרים, ככה, עם הלשון בחוץ, רק שאתם פותחים, שאתם תפתחת כזה, אה? ו... Is that a leech? וכשאתם מסתכלים מאחורי השולחן, כשאתם באמת מתמקדים מאחורי השולחן, אז יש שם דמות אנושית, לבושה בגלימות יפות, אבל שעבר עליהם קצת זמן. הוא קירח לחלוטין, חיוור לגמרי, נראה כאילו הוא לא שתה מים בשנים, בעשור האחרון. כולו אור ועצמות. והוא, כן, הוא נראה עייף, אבל עייף כרונית כזה. האם הוא נראה לנו כמו undead? מה? האם הוא נראה לנו כמו undead? הוא קלק undead. אני חושב שאיך שזה קורה זה ש... הדלת נפתחת ומסתכלים על זה, ואז אברוס ושם מסתכלים אחד לשני, is that a... וסוריון פשוט מאשר לכם את זה מיד. Yes, that's a leech. טוב, חבר'ה, רוגע, לא לצעוק, רגע, עצור רגע. בוא נשיג את האמון שלו. ואז הוא אומר לכם, חיסולים אמרתם, מה דעתכם לחסל את מי שמתיימר לפחות להיות השף החזק ביותר בהיסטוריה של פיירון? אתה מדבר על ה... או קודם כל, אנחנו רוצים לשמוע מה אתה נותן בתמורה לחיסול המחשב החזק ביותר בפיירון. זה הכל עניין של תשלום. מה אתם רוצים? אתה רואה את אברוס, אברוס כזה, נושם ויזבלי. שנייה. אברוס, רוגע אברוס, נשיג את האמון שלו, נדע איפה אפילו את החסה שלו, ואז נחסר אותו. כן, יודע. קודם כל אמון שלו. יודע. רגע. באתם לפה מאיזושהי סיבה שאינה לחסל את הלסטר, או לפחות אני מניח... לא, אנחנו לא באנו לחסל את הלסטר. סוקר אתכם. הפתקנים אני מניח אולי לשדוד אותו. לא, אני מחפשת את החלקים של החרב הזאת, והיא מפרידה את זה לסכינים שוב. שנייה, אנחנו באנו כי יש בעיות בעיר למעלה. אנחנו באנו לגלות ואולי לפתור את הסיבות למה יש בעיות בעיר למעלה. אף טוב. אחד לא אמר, תחסל אותו, תגנוב לו דברים. אנחנו רק מנסים לפתור בעיות עם הרעידות אדמה. אני מניח שעדיין יש לנו את הקשר הטלפתי? כן, כן. תשמע, הלחש של הקשר הטלפתי הזה כל כך שבור, שאני פשוט מניח שהוא קיים, כל עוד אתם לא מופרדים או חסרים חברים או דברים כאלו. אז אתם שומעים את רגנר אומר לכם בראש, אולי תפסיקו להגיד לליץ' המרושע את כל התוכניות שלנו ואת כל מה שאנחנו רוצים? אברוס, למה? רגנר, זה השגת אמון, אנחנו צריכים לדעת איך נפלת רסים שלו לפני שהם חסים. אני לא מספר לו שום דבר שהוא באמת מבחינתי, מה אני מספר לו שאתה חושב שבעייתי? בוא תספר לי. אני לא יודע, זה ליץ', הם אשפים בלקחת את המילים שלך ולהשתמש בהם נגדך, אתה רואה? לא, זה סטנים ושדים. ומופיעים כמולי. ומלאכים מוזרים. אבל ליץ'ים זה מידע, זה ידע. אני רוצה להגיד לו מה אני מחפש, אולי הוא יכול לתת לי מידע, אולי הוא לא, אני לא יודע מה הוא רוצה. אבל אם אני בא ויוצר את עצמי כמרסנרי חסר זה, אז בוא נגיד את זה ככה, הדרך, אם אתה יודע מה הרצון של אדם, הכי קל לך לשלוט בו. אם הוא יחשוב שהרצון היחיד שאנחנו רוצים זה כסף, אז לשלוט בנו יהיה מאוד מאוד קל. אתה פשוט צריך לתת לנו מה שאנחנו... אני אתן לכם להוביל את השיחה הזאת. טוב, אז, אתם מסתכלים עליו חזרה, ואתם רואים שהוא פשוט מעביר כזה מטבע נחושת שאפשר לראות ששני הצדדים שלו חרוטים בהמון שריטות, והוא פשוט כזה מעביר אותו בין האצבעות, והוא פשוט אומר לכם, אתם לא חייבים לספר לי הכל, אבל אני מניח שיכולים להיות לנו עניינים משותפים? אני אמרתי, אני מחפש את החלקים של החרב הזאת, ואז היא מפעילה עוד על סכינים. אבל אם אפשר להרוויח עוד טיפה במסע, זה שווה את זה. אז אין לכם שום עניין אישי לחסל את הלסטר? לא, אני לא מכירה אותו מספיק כדי לשנוא אותו. העניין האישי שלנו זה לפתור את הבעיות. או, אני מבטיח לכם שזה נגרם בגללו. או,
בוא תספר לנו למה, ואיך אתה יודע. הוא מניח את העט שלו חזרה בכסת, סוגר את הספר החסמלי שלו, מניח עליו את היד. אני יכול לדבר בצורה נורמלית? מה? אפשר להיכנס לחדר כדי לדבר בצורה נורמלית גם? עוד לא שלפתי לכם את העצמות מהגוף, אז כנראה שכן. וכשאתם נכנסים, אז אתם רואים את הדרקון הקטן, פשוט מיד מתהפך חזרה לעמוד, והוא כזה מסתכל עליכם בחשדנות. ואתם יכולים להוריד את הבלס. בכל מקרה לעמוד לידו, כזה שאינטרנט לדבר. זה קרוב מספיק, בינתיים. כן, יש שם מדרגות שעולות לקומה הבאה. ערן? כן. אני רק רוצה להזכיר לך משהו. מה? שיר מלאה בכמות של סמלים קדושים של הרייבן קווין, שאני חושב די אמור להיות ידוע העמדה שלה נוגע ל-intelligent undead. אברוס יש סמל על החזה גם, כאילו זה לא זה. אז... זה לא... אז אם אתה חושב שצריך deception, תגיד. זה לא נראה שזה משהו שנורא מטריד אותו כרגע. זה מה? לא. הוא מסתכל עליכם כשאתם נכנסים, ואז הוא מסתכל לשיר, מסתכל עליו רוס, חוזר לשיר. כן, והוא בבירור מסתכל עליכם על הסמלים. אני רוצה להיפטר מהלסטר. אני מניח שגם אתם, כנראה בצורה עקיפה, רוצים להיפטר מהלסטר. האם זאת תהיה בעיה? והוא כאן מצביע על עצמו, מצביע על הסמל שלך. לא, לא אמור להיות בעיה. כמה אתה מציע לחסל את הלסטר? מה אתה מציע? שוב, אני לא באמת מכיר אתכם, אני לא בטוח אם מה שיש לי להציע יעניין אתכם, אז מה אתם רוצים? אתה יכול לספק לי מידע על זה ועל מישהו בשל סקולקינג, שיש לנו טיפה פיוט איתו? אני יכול כנראה להגיד לכם כמעט כל מה שאתם רוצים על הר תחתית, אבל מי זה סקולקינג? זה שאני אספק לך מידע, אבל גם תסתכל בבקשה על אחר, או מישהו מראה לך, אם אתה יכול לומר משהו על זה, ואיפה, אם אתה... יש לך דרך לעזור למצוא את החלקים האחרים. היא מניחה את החרב לידו על השולחן, הוא כזה מסתכל... כי היא חייבת. מה? משאירה אצבע, כי היא חייבת. היא ככה מסתכל עליה, מסתכל על זה שמשאירה את האצבע עליה, ואז הוא כזה מקרב את היד אליה, ונוגע בה קצת, וכזה... כן, מה שחשבתי. הדבר הזה קדוש. אתה ידעת שאין לי מאמין בהלסטר? מאמינים בקונספט הזה של אל ההשמדה וההרס כלפיהם? אז... כן, אני מכיר אותם, לא אישית. אתה יודע משהו על זה ואיפה אפשר למצוא את החלקים האחרים? לא, לא ראיתי את הדבר הזה, אבל זה באמת נראה כמו נשק של אל, או לפחות אבטר של נשק של אל. אז אברוס, ספר על ה... בוא נראה מה הוא יכול לדעת על הסקולקינג, מה שאתה יודע. אם הוא לא מזהה את השם, אני לא חושב שהוא מזהה את השם. אז אין לו מה להציע עליו? זה, לא זה לא יתרום הרבה לדעתי, אני יכול לספר שזה undead מאוד מפסם בשדופל, אבל אם אתה אומר, אתה לא מכיר. בוא נגיד זה ככה, כמה שאני נראה מבוגר, תוסיף, ורוב הזמן הזה ביליתי פה. אז אתה אומר שאין איזה ליץ' אסוסייאטי? פיריום, ולאום, קסילרינרס, קסילריס, וואו איזה שם נורא. לבריאות. ליריום, וליון, קסילרוס. אני אומר את השם הזה. שזה השם של הסקולקינג. כן, זה נשמע כמו אינטונציה של אנדרקומן, אבל חוץ מזה אני לא מזהה. אז הדבר הכי שאתה יכול להציע בשביל השירותים שלנו זה או ידע ולחשים של הקוסם שלנו רוצה, או חפצים קסומים וממון.
אין לי עליי יותר מדי חפצים קסומים. ומה שיש לי אני די צריך. אבל יש פה ספרייה. אוקיי, ואתה פשוט מציע לנו מה הגישה אליה? ו... הוא ככה חושב על זה עוד רגע. והוא אומר, והוא, אם ידע לא ממש מעניין אתכם, אז אולי יש לי משהו אחר. והוא ככה פותח מגירה מצד ימין של השולחן, נראה כאילו הוא פשוט חופן משהו עם בפנים, ואז פורס על השולחן מה שנראה כמו שישה שבעה חתיכות גביש קטנות בערך ככה גודל, שנראות בדיוק כמו הגביש הענק שראיתם למעלה. מה זה? רגנר? מזהה? אני אצעד קדימה. זה מעניין אתכם, כי זה יש לי גם קצת. אפשר? הוא פשוט, למעט, מבחינתו כאילו זה ממש כלום, הוא פשוט תפס אחד וזורק לכיוון שלך. שור, אני אתפוס אותו. אני בוחן את הדבר הזה. מה הידע גמדי, ארכיאולוגי, ארכיטקטוני, שלי יודע על הדבר הזה? זה לא בדיוק כמו שראית בעבר, זה לא בדיוק כמו הסוללה שיש כבר יש לך, זה לא בדיוק כמו מה שסיים משתמש בו. But it could work. זה קטן, אבל אולי... זה יכול אולי להפעיל את הדבורה הזאת. אולי, אולי עם כמה כאלו ובת אחת? מה אתה יודע על זה? אלו חתיכות שנפלות מדי פעם מהגבי שם למעלה. זה יכול להיות גם פוקוס. וזה גם גביש מיוחד שאין לי מושג מאיפה הוא שלף אותו, שמסוגל לאחסן אנרגיה לזמן מסוים. אין לך ידע ביצור והפקה? לא, פשוט אני שולח את איפסס פה להביא כמה כאלו מדי פעם. איפסס זה הדרקון, אני... הוא כן, הוא מניע ראשה לכיוון הדרקון. ובתגובה לזה, הדרקון כזה גם נשען על קצה המדף כזה, קריינינג יזנק לכיוונכם, וכזה, הוא פולט מן כזה. אז זה משאב מתקלה אתה אומר, אז זה גם לא הרבה להציע. לא ראיתי שהוא מתקלה, אנחנו אוספים כאלו כבר כמה זמן. כמה זמן אתה פה? הוא כזה חושב על זה. וואו, איבדתי ספירה. איזה שנה התחלת? לא יודע, כשאתה מגיע כבר לכמה מאות, אז דברים כבר... באיזשהו שלב המוח שלך אומר, לא, אתה לא צריך את זה. אני אחזיר את הקריסטל לשולחן ואני אחזור חזרה לפינה שהייתי בה. אז בכל... הוא תופס חצי מהכבישים ותחיל לשחק איתם ביד, כאילו זה כזה כדורי מדיטציה. אוקיי. והבעיה המרכזית שאתה לא יוצא מאז בגללה זה בגלל הגלמים. כן, אז יש סוג של יריבות ביני ובין הלסטר, וזה מה שתקע אותנו במצב שבו אנחנו נמצאים. אני רוצה להרוג אותו, הוא רוצה לשלוט בי, סוג של סטנד אוף, הוא שם את הגלמים האלו פה, אם אני יוצא החוצה אז הם יקטשו אותי לאבק, וזה משהו שקשה מאוד לחזור ממנו ואני מעדיף להימנע ממנו. אתה ליץ'. כן, אתה לא מסוגל פשוט לצאת, לעשות להם איזה נזק רציני, להפוך לאבק, לחזור, לצאת שוב, לעשות להם נזק רציני, להפוך לאבק. כמו שאמרתי, אתה הורג אחד, אתה משמיד אחד, יבוא עוד אחד. וגם כשאני שולח את איפסס החוצה, אז הוא יודע לא לצאת מהגבול ההגנה שלהם.
הבנתי. טוב, אתם מתכוונים לעזור לי או לא? אין לך הרבה להציע. איזה ידע יש לך להציע? אתה לא חייב לספר את הידע הספציפי, רק תסביר איזה ידע. אני יכול להגיד לכם מול מה אתם הולכים לעמוד כשאתם, אם תרצו ללכת לדבר עם הלסטר. אני יודע את ההיסטוריה שלו. ואני יודע כמה דברים על הקסמה, זימון. אני יכול, כזה מסתכל על אברוס, אני יכול לחלוק כמה לחשים. אפשר לקחת ממנו מידע ופשוט לחכות עד שמחסלים אותו אחרי הלסטר, זה שימושי לנו, ככה אפשר לחסל שתי סיפורים בקחת. כל עוד אנחנו מחסלים אותו, אני מאוד רגוע. בזמן שמחסל אותו. ליצ'ים לוקחים זמן. And you should enjoy the journey as much as you enjoy the destination. כן, אז תגיד, אתה יודע איך... איך משיגים... לפני שאתם חוזרים חזרה לדבר, הוא פשוט כזה שורק איזה שריקה יבשה וחלולה, ואפילו כן, סוריאל נדחף לתוך החדר כשהמטה כפור פשוט דוחף אותו פנימה, והוא מסתכל על שניכם. אני לא אוהב דיבורים מהסוג האלו, אני... רק רציתי לעשות איזשהו עסקה, לתת לכם משהו כדי שתעשו משהו לטובתי. אני מעדיף לא לגרר באלימות, מיוחד לא בפני הדרקון שלי. זה בסדר, זה... אתה יודע, הזמן זה בסוף שולט בהכל. עושים עסקאות עכשיו, עושים עסקאות אחרות אחר כך. זה משתנה. אני לא אוהב את העסקה שבה אתם מבטיחים לי משהו, אני נותן לכם משהו ואז אתם חוזרים ומנסים להרוג אותי. זה לא כיף. זה בסדר, ככה עסקות, עשינו עסקה על משהו מסוים, אתה קיבלת מה שאתה רוצה, אנחנו קיבלנו מה שאנחנו רוצים, ואז הכל חופשי. מה יעזור לי אם תרגו את הלסטר אם אני לא יהיה פה כדי ליהנות מזה? אתה חושב שאתה לא תוכל לשרוד אותנו אם נהרוג את הלסטר? אם אתם הולכים להרוג את הלסטר, אז זה כבר אומר משהו עליכם. שוב, אני לא יודע בדיוק כמה, יכול להיות שפשוט יהרוג אתכם, ואז לא אכפת לי. תחשוב על זה ככה, אם רק אתה צריך להרוג אותו, אז לך תהיה הזדמנות לברוח. אתה לא באמת בהפסדה פה, יש לך תמיד אפשרויות. זה אכן נקודה מעניינת. איך לשכנע מישהו שאנחנו נהרוג אותו פעם? מה? איך לשכנע מישהו שזה בסדר שאנחנו רוצים להרוג אותו? לא, הוא אומר משהו מעניין על זה. זה יכול לעבוד, אבל רק אם תמצאו את את הפורד של של הגלמים ותעצרו אותו. אתה מבין? אז אם אתה יכול שלך להציע משהו שבאמת שווה לנו לחסל את הפורד, אז אתה יכול להיות בטוח בהמשך העסקאות, אז אתה רק צריך להציע לנו משהו ששווה את זה. אוקיי, אני לא אוהב לאן שהעסקה הזאת הולכת ומגיעה, ואני מתחיל לאבד סבלנות. כן, גם אני לא. טוב. רגנר, אתה יודע שהוא שומע אותנו? כן, סביר להניח. אז למה אנחנו מחכים? אנחנו כרגע בדיון. אנחנו מנסים להיות סיביל. כן, הייתי רוצה להמשיך להיות כזה, אבל נשמע שחלקכם לא בעניין. ואל תשכח שסתם להרוס גוף של ליץ' לא עוזר באמת. כן. ממש נצטרך להתחיל להחריב פה את כל המקום. גם לא כיף. ואם אתם כבר מבינים בליץ'ים, אתם יודעים שה... תוטפות שלי מוסתרות וכמעט בלתי ניתן עוד להשמדה. כן, אז זה בעיה. זה מה שכל איץ' אומר. אני מבטיח לך שגם כל איץ' מתכוון לזה. נראה. כל דבר שיצטן לטסט סאמטיימס. כרגע אין לנו כוונה להעמיד את זה בטסט, עוד מבחינתי. שאלה מה אתה מתכוון לעשות? אני מתכוון, עד שהגעתם, התכוונתי ללמוד כמה שאני רק יכול ולהכין את עצמי ולנסות להרוג את הלסטר בעצמי, אבל אם אתם כבר פה, והוא כזה, באמת נראה שהוא מודד אתכם מכף רגל ועד ראש, ונראה שאתם כבר מצוידים למטרה, אז אולי תוכלו, אולי אני יכול לעזור לכם, לעזור לי. אוקיי, דבר. אז...
יש לנו עסקה? זה אפשרי, כן. או אנחנו, מה אתה רוצה? שנכנסה לטליסטר, נכון? אני רוצה שתרדו למטה, ואם אתם פה, אני כבר לא זוכר כמה מתחת לאדמה, אז עברתם תלאות כדי להגיע עד לכאן. ולמען האמת, שרדתם את הרונה שלי, שזה... זה כבר אומר משהו. כן, אם זה לא היה סימן מספיק חזק, לא להיכנס לפה. אתה רשמת את הדברים על הקיר? ועל הדלת? על הדלת זה אני. על הדלת זה אתה? אבל... מעניין. טוב. אז אם אתם כבר פה, ואתם כנראה לא מתכוונים לעצור פה, כי אני לא מכיר אתכם, אתם לא מכירים אותי. אתם לא מכירים אותי, נכון? שם אין... רצה לזכור אם היה ספר שלו באחד מהספרים של... איך קראו לזה? מרטו קראו לקוסם? כן. עם כל הספרים, כן. הספר עם השם שלו בספר של מרטו? גלגלו אינטליגנציה, מי ששיחק עם הספרים האלו. זה בעיקר אברוס ושיר. אברוס חושב שהיה שם משהו כזה, אבל אם כן, אז כנראה שזה לא נראה חשוב באותו הזמן. איפה היו הספרים האלה? הם השארנו אותם אצל הקוסמים שנופל מעלה. לקחתם את זה מהמגדל של... כן, שמתם את זה עם החברים של שיר. אני אצטרך אז ליצור קשר עם אברוס. אברוס. עם אדר אברוס. סברוס. סימולקום אברוס. אז למיטב ידיעתי, אני לא עשיתי לכם, או להורים שלכם, או לסבים שלכם, או לסבים של הסבים שלכם שום דבר, אז אין פה באמת צורך בעוינות. אני פשוט, אם אתם כבר יורדים למטה, אם אתם כבר הולכים לפגש בהלסטר, שאני די מבטיח לכם ירצה להרוג אתכם, אז אני אספק לכם קצת מידע, תוכלו להתמודד איתו יותר טוב, ותעשו לי טובה. סבבה. אין בעיה, זו עסקה שאנחנו יכולים להסכים עליה, ושיר מושיטה לו יד ללחיצה. אז הוא גם מושיט את היד, וזה באמת נראית יד שפשוט עצם מכוסה באור, אבל זה עדיין די חזק יחסית למה שזה נראה, הוא לוחץ את היד. אני שמחה שלא השתמשת במגע המוזר שלכם שעושה מעצבן. מגע מוזר? כן, חלק מהליצ'ים, אתה יודע... לקרוא תקטט של הליצ'ים והכל. עזוב, לא משנה. לא, אם אני ארצה ממך משהו, אני פשוט אקח את הכל. ואז הוא... אז מה שקורה, וזה אחלה שוט לסיום, הוא פשוט מזיז הצידה את כל שאר הספרים, משאיר רק את הכי שמאלי שלו. הם לא נופלים מהשולחן, אבל הוא דוחף אותם עד הקצה, מביא את הספר שנראה יותר מרופט ויותר... סוג של handmade מולו, ופשוט פותח אותו לעמוד הראשון. אז ככה, ואנחנו נסיים פה. ואחר, אם אתה רוצה לעשות insight על שיר, אתה מוזמן, היא באמת לא מתכנת להביא לו להישאר חי. היא לא מה? היא לא מתכנת לאפשר לו בסופו של דבר להישאר על מת. כן, טוב שהזכרת לי, כי זה כן משהו שהוא רוצה לעשות. לא, אני צריך את הדמות שלו חזרה. שנייה. אני לא צריך סתם ליץ', אני צריך אותו. סופר ליץ'. הוא לא סופר ליץ', אבל... הוא... he means business. אם אחרי, אם הוא פה כבר כמה מאות שנים, הוא לא אמור להפוך כבר לדמיליץ' באיזשהו שלב? לא, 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 בגרסה הזאת הדמיליץ' הם החלשים יותר. נכון, הם החלשים יותר, אבל הם עדיין אחרי כמה מאות שנים הופכים לזה. אני רוצה ששיר תטיל DC 20 Wisdom Save. 20. Wisdom. Save. יש הייתה בטווח של... עם הטווח של דסטיני או לא? לא נראה לי בטווח של... נראה לי שהתקרבה מעבר לזה, כן. זה נשארה מאחור. רגע, למה זה הוריד לי את הפרופישנסי? אמרו לי את הפרופישנסי, איזה מוזר.
לקחתי פיט שלם בשביל זה. וויזדום, לא אינטליג'נס. אולי אין וויזדום, לקחתי פיט בשביל וויזדום פרופישנסי לסייבס. גלגלת אינטליג'נס. לא, אינטליג'נס היה גלגול מזמן. נכון. אוקיי, את באמת מרגישה ש... זאת אומרת, זה באמת הרגיש כאילו משהו מרחף לכם מעל המחשבות פחות או מאז שנכנסתם לחדר והתחלתם לדבר, ועכשיו זה מנסה לחדור יותר לעומק של המוח של שיר, אבל היא חוסמת אותו. אבל זה היה מאוד משעשע אם היה נכשל, זה היה כזה No, what have done? והוא, כשהוא לוחס לך את היד אז הוא מחייך כזה חיוך ואולץ, אבל שניכם יודעים מה הולך פה. אל תדאג, אני בסדר עם העינות הדדית שאומרת בה. למעשה רוב ההתעסקויות שלהם עם אנשים אחרים. לא, חלקם זה לא... אני חושב שרוב האנשים שאנחנו פוגשים פאקינג על מתים, אנחנו נפגוש לא על מתים, אז לא יהיה עוד נקרומן. נפגשתם באיליסי, נפגשתם בגיס, דרקונים. עם הגיף נשארנו סבבה. היי, כן, עם הגיף היינו סבבה. עם חלק מהדראו נשארנו סבבה. זהו, נפגשנו בדראו, דרקונים. עם הסלד נשארנו סבבה, אבל דקרנו בגב את הנגות. כן. נפגשתם במדוזות, נפגשתם באלמנטלס, לא רק על מתים. נכון, אנחנו בדרך כלל נורא סבבה. כל עוד, זה לא על מתים. סלאש נקרומנסרים. לשאול מתים נקרומנסרים. לשאול מתים נקרומנסרים. אל תשכח, שחר, במקום לבד להרוס את הפורד של הגולמס, אפשר להשאיר אותם, ואולי אפילו להשתמש בהם כדי לשלוח אותם בפנים. כן, או אפילו לשלוח אותם בפנים להתחיל לחסר אותו. זהו, האמת רציתי, האמת זו הייתה שאלה ששכחתי לשאול, רציתי לשאול, למה הם פשוט לא נכנסים? המטרה היא לשמור עליו. המטרה היא לשמור עליו. כן, אנשי רוצה להשתלט עליו, לא להרוס אותו. אז שאומר שהשימוש בגלמים האלה יכול להיות אפשרי. נכון. כי נגיד, אני אתן דוגמה. כאילו, אי אפשר להגיד להם אולי התקפית במס זה, אבל אולי אפשר לשלוט על חלק מהם ולהשתמש בהם כדי... לנקות קומות. כל מה שצריך... כל מה שאנחנו צריכים זה שאברוס ורגנר יצליחו לזהות את הגולם פורג' ולנסות להשתלט עליו. ואז... זה כזה במקום להקשיב... במקום להקשיב לפקודות שלהם, להקשיב לפקודות של אליסטר, למחוק את השם אליסטר ולכתוב מה על רגנר או אברוס. כן, אתה פשוט ניגש אליו למצח שלו וכותב, מוחק את האלף והכל... anyway. לא, אתה פותח את המכסה מנוע, אתה מחבר קבלים, אתה מחבר מקלדת, אתה מוחק את השם. אתה הודי, ואתה... חשוב מאוד, ההודי מאוד חשוב. כן, אל תשכח שאתה צריך לפתוח CMD שיריץ מספרים סתם רנדומליים. בלי זה לא באמת פועל, אתה חייב את האימרז'ן. anyway, אני כן צריך לסיים כי מעיין ביקשה ממני משהו לפני שאני הולך לישון. אז הוא סוג של עושה לכם דאטה דאמפ של מה שהוא יודע על הליסטר. בקצרה ובסיכום כללי, הוא לא היה קורא לו האשף הכי גדול בעולם, הוא לא חושב שהוא עובד כזה כך טוב, אבל הוא כן, מאוד, הוא כן יחסית מוכשר. יש לו מטה שנותן לו עוד כל מיני יכולות שכדאי להיזהר ממנו. כמובן הוא לובש את ה... יש לו robe of eyes, אז הוא כמעט ואי אפשר להפתיע אותו. הוא מתעלם לגמרי מהגבלות קסם של והטלפורטציה של אנדרמאונדן, והוא כן קוסם רב עוצמה. הוא כן קוסם רב עוצמה, וצפו שהמאורה שלו תהיה מאוד מאוד מוגנת. הוא יכול לתמרן את החלל והאבן בקומה שלו. הוא יכול לפתוח דלתות ולהעלים אותם. והוא די מתמרן את הקסם של אנדר מאונטן לרצונו. חוץ מזה, אי אפשר לעשות עליו סקריינג, אי אפשר לעשות עליו סנדינג, כל דבר כזה פשוט לא עובר. אילוז'נס
הוא די מתן נגדכם. וגם אם אתם בלתי נראים, הוא ירגיש אתכם. ואחד הדברים שהוא אוהב לעשות זה לבטל את הקסמים של אנשים שחושבים שהם יותר טובים ממנו. והוא גם יגיד לכם ש... עוד דיספל. מה? לא, אני אומר, זה קאונטר ספל או דיספל, אוקיי. הוא גם יגיד לכם שלדעתו, שהוא יודע על אפרנטיס אחת של הלסטר שברחה, אבל תפסו אותה חזרה, והוא חושד שהיא יכולה לעזור, ואולי אפילו תהיה הלינצ'פין להביס אותו. אבל הוא ניסה ליצור את הקשר ולא הצליח. והוא חושב שהוא יכול לנסות שוב, אבל הוא עדיין לא חושב שהוא שם. ומה שהוא חושב שהיא יכולה לעזור זה העובדה שהיא מכירה את אנדר מאונטן, את הדרכים והיציאות, טוב כמעט כמוהו, אם לא כמוהו, אז זה מה שיכול באמת לעזור. אם יש עוד משהו שאתם חושבים שאתם צריכים לדעת שהוא כנראה יודע, תגידו לי. לא יודע, נכון לעכשיו. אז אפשר גם להמשיך לדבר על זה במהלך השבוע. הוא יודע להגיד לנו איזה קסמים הלסטר יודע? הוא לא יודע להגיד לך בדיוק, אבל... איזה מעגל? זהו, הוא לא... הוא אומר לך קוסם הרבה זמן, הוא יודע להטיל דרגת אשם. הוא דרך אגב גם קוסם הרבה עצמה, זאת אומרת, ה-DC שלו יהיה גבוה. 23-24, כמו רוב עליך שאנחנו מתעסקים בהם פה. והוא לא יודע להגיד לך בדיוק מה יהיה לו מוכן כשתגיע אליו, אבל תניח שהוא יודע את רוב אם לא כל הלחשים הידועים. אבל הוא לא יודע את הלחשים הידועים. בדיוק. זו התחלה טובה. שנייה, אז יכולות של אליסטר, אשליות, אי אפשר להפתיע, אי אפשר להתגנב בלתי נראה, הוא אוהב לבטל קסמים, הוא מתעלם מההגבלות של השיגורים בהר, והוא שולט במרחב של הקומה, הוא יכול ליצור ולהעלים דלתות. עוד מה עוד פספסתי? תחשוב על זה שהוא די מתייחס לאנדר מאונטן as his own personal demiplane. רגע, כמה אנחנו יודעים על הרוב אוף אייס? כאילו, אני בעצמי יודע שיש לו את החולשה ל-light ו-daylight, אבל האם אנחנו יודעים את זה? האם ה-leach מזכיר את זה? כן, אז כן, הוא יגיד שאת החולשה של הרוב אוף אייז זה אור חזק מטווח קרוב, אבל זה החולשה של הרוב אוף אייז, אבל סיכוי טוב שהלסטר יודע את זה והתכונן לזה. זה מצחיק אם אתה יודע מה אימיוניטיז, הוא יודע מה אימיוניטיז רזיסטנס של הלסטר? לא. סיקרט וופן? אתה יודע האם יש לאליסטר הלם דורורס, כמו החצאית שריון שלי שעשויה מהשריונות שלהם? אם יש לו מה? הלם דורורס, הסוג של הקונסטרקט נגד קוסמים שנפגשנו בהם מקודם, שהם חסינים לפורס וזה. הלם דורורס. לא, לא יודע. אליסטר הוא גם ליץ', נכון? אני שואל אותו את זה. לא, הוא לא. זה מיטב דעתי לפחות. כמה תלמידים שלו בחרו להיות פאקינג? אבל הוא גם חי הרבה מאוד זמן. כן. איך הוא חי כל כך הרבה זמן? יש דרכים אחרות. להיות ליץ' זה פשוט הדרך הכי מהירה. אני יודע שהיא כנראה שהיא הכי אלימה, ואנשים לא אוהבים לחשוב על זה ולהתעסק עם זה, אבל sometimes you gotta do what you gotta do.
יש דרכים אחרות לחיות לאורך הרבה זמן, אני מניח שאתם מכירים את... אם הוא ידע את זה? לא, אני לא חושב שהוא ידע את זה. אני יודע שבזמנו גם הסתובבו פה כמה שיקויי רג'וונאישן. וההשערה האישית שלי זה שהוא מצא שם משהו. מתי שהוא נכנס לפעם ראשונה, וזה מתחזק אותו. מעניין, הוא שואב מקור מאיפשהו. הוא שואב כוח מאיזשהו מקור כוח כלשהו. אוקיי, מעניין. תגיד, האזור הזה חסום גם לשיגור ליציאה או רק לכניסה? גם כניסה, גם יציאה. אז צריך לצאת ואז להשתגל רחוק מה... אני מדבר על הניצב. כן. האזור הזה מוגן, כן, אתה לא יכול להשתגר פנימה או החוצה. באסה שחסמת גם החוצה? כן. טוב. אתה לא רוצה שמישהו פורס לך לבית? וכזה, הוא מסתכל ישירות לשיר בעיניים כשאומר את זה. את לא היית רוצה הרי שמישהו ייכנס לך לבית ככה סתם, יפחיד את המטה שלך, יאיים עלייך שיהרוג אותך ויפוצץ את הפיילקטרי שלך ואז תלפרט החוצה, נכון? אני לא הפחדתי את המטה שלך. המטה משחק עם עצמו או שאתה משחק עם המטה? לא, פשוט הייתי קצת עסוק, הוא מחכה שאני אעשה את התור שלי ואתה שמאחורי את הקול של המטה. Damn fucking right! כן, אבל הוא גם מסרב לקבל את זה שאני... שאני מנצח בארבעה מהלכים. אז תעשה את הארבעה מהלכים האלה, זה לא קשה. אין לי כמה דברים דחופים להתעסק איתם. אתה יודע שהסוד האמיתי של המשחק הזה זה לוחמה פסיכולוגית? זה הכל לוחמה פסיכולוגית. אתה לא צריך להיות חכם יותר מהאויב שלך כדי לנצח אותו. אני אוהב ששיר מסבירה על ליץ' איך לשחק. דרגון צ'ס. זה לא דרגון צ'ס. כן, זה המשחק הזה אז. זה נראה ככה. זה המשחק שהיה לפניו. וייברן צ'ס. לא, זה אנד דרגון צ'ס. זה צ'ס בלי הדרקון. איך הם קראו לזה? זה נראה כמו דרגון צ'ס, זה דומה. אבל... אבל... האם כמו דרגון צ'ס? לא. המשחק הזה נקרא קורניר. קורניר? כן, זה... יש סיכוי טוב למען האמת ש... שאברוס לפחות שמע עליו, זה משחק אלפי שנוהגים לשחק ברמות הכי גבוהות, זאת אומרת מלאכים, גנרלים, זה משחק שמלמד לכם אסטרטגיה. אבל קל מאוד להתבלבל בינו לבין דרגון צ'ס. זה משהו ספציפי של אלפים? זה משחק אלפי. זה המקור שלו הוא אלפי, זה לא שרק אלפים יכולים לשחק. כן. לא, אבל זה מעניין, כאילו... לא, אם אתה לא אלפי מנסה לשחק, פוגע בך ברק. כן. האל של האלפים שאני כל פעם שוכח את השם שלו. קורא לו. זה אל המשחקים האלפי פה זורק עליך ברק, ספציפית. לא כל אל אלפי. You shall not play. אוקיי. אז רן גם ממש צריך ללכת, אז... כן, וגם חם לי למרות שאני מעבר על היי. כן, יכולים לקרוא פה עוד כמה דברים מעניינים, תלוי לאן תלכו. נתראה שבוע הבא, יום ראשון. נתראה. אוקיי. לילה טוב. לילה טוב, כן היה מעולה.